יהיה הכל נחת רוח ליוצרנו, אמן כן יהיה רצון. נזכה לעשות רצון מורנו ולשמח את השכינה הקדושה, אמן. הערב הילולה של אשר בן יעקב אבינו, מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. מרן החידה למה שלום כתב, שמנה אותיות משנה. ולמד משם שמי שזוכה ללמוד משנה, הן בגרסה, הן בלימוד, אז אחרי 120 שנה אשר בן יעקב עומד בפתחה של גיהנום ומוציא אותו משם. הוא למד את זה, מאשר שמנה לחמו הוא ייתן מעדני המלך. שמנה אותיות משנה, שמי שעוסק במשנה ניצל. וכל העניינים מרעין בישין של גיהנום וכו'. גם בגמרא הקדושה, תראו, מנחות פהי. תקוע אלפא לשמן, זה נחלת שבט אשר, שהיו משם מכינים שמן זית למנחות, שמן זית למנורה וכו'. שם הרבה אריכות דברים ועומק ומתיקות, ותיאור מאוד מאוד חי של מלכות גדולה וממשלה ושליטה שהייתה להם, לצד פשטות וענווה מופלגה. והכל השתלב במקום אחד, וכל זה מתרכז בנקודה שנקראת אשר בן יעקב אבינו, זכותו הגן עליון, והערב זה הילולה שלו, גם הילולה של הענק שבענקים, אפשר לומר ממייסדי תורת החסידות, רבי משולם זוסיה מהניפולי, מזושה. הם היו חמישה אחים, קדושי עליון, אביהם קראו לו רבי ליפה, ליפה למד יוד פי א', או ה', נראה לי א', רבי ליפה היו לו חמישה בנים, ממש בחינה של חמש נטיעות נטע, חמש קדושי עליון נדירים, אחד מהם רבי אלימלך מניז'נסק, רבי זושה. רבי זושה רוב ימיו היה, למעשה לא, כל ימיו היה נסתר מאוד. היה מאוד מאוד נסתר בקנה מידה שלא נתפס. ואפילו האחים שלו לא טעו על קנקנו, כמו גדול. ואביהם הקדוש רבי ליפה היה מגדולי הצדיקים הנסתרים. וכמה שהיה גדול, היה גם עשיר, ועל הרבה עסקים, השם בירך אותו, ואז הם חלקו אותו לארבע. כשנפטר אבא, הם חלקו בירושה, ואמרו בוא נחלק, כל אחד יקבל חלק. רבי זושה, עכשיו, אז רבי אלימלך קיבל זה, וכל הארבע האחים שהיו מוכרים, שהם שוקדים הרבה על התורה, בחסידות, אז הם קיבלו עסקים מובנים, נגיד מפעל, אחד קיבל נדלן, אחד קיבל שדות, כרמים, עסקים כבר פעילים, שווה הרבה כסף. והיה גם בחוץ חובות בהמון המון כסף. לצורך העניין חובות, נגיד, יכול להיות גם הרבה הרבה מיליונים. אבל הם היו עסקים בלימוד תורה, אולי להם פנאי לעסקים בחובות. אמרו זושה, במקום אחר לא לומד, הוא כל היום משוטט, אז הוא ייקח את החובות. הוא יעשה גבייה של החובות, יצא לו 20, 30, 50 מיליון שלו, הרוויח. והוא לא התווכח. אבל לגבות חובות הוא לא גבה. למה? כי הוא היה עסוק במלאכת הקודש שלו, הוא היה צדיק נסתר, והיה עסוק בתורה הקדושה, בתיקוני נשמות, דברים שאין כל בריאה לו, תשורם ותאשרם. דברים שאי אפשר להשיג אותם בכלל. הוא היה הרבה הרבה למעלה ממדרגה של שנתפסת בבינת אנוש. אז הם לא יכולו להכיל את זה בכלל. אז הוא קיבל את זה ככה, והיו בטוחים שהוא גבה חובות, הוא עשיר גדול. אבל לא גבה שום חוב. אז היה כל ימיו בעוני. הוא היה חי בכזאת דבקות בהשם, בקנה מידה שאי אפשר לתפוס. למשל, אתן דוגמה, אדמור מקומרנה מספר בנתיב מצוותיך, שכל ימיו הוא היה בזיכוך בקנה מידה שלא נתפס. הוא היה עושה הרבה סיגופים וצומות, והיה עושה הפסקה משלושה ימים לשלושה ימים. כלומר, פעם בשלושה ימים בא דבר מלפיו. כל 72 שעות אוכל משהו קל, פרוסת לחם, קצת מים,
ברכה מספיק. אצלנו אם כל שעתיים מוזם לזוזו, הוא חסר משהו. אצלם שום דבר. הכל, והכל תקתק עם ערנות, עם זיקוך. כל טוב השתבח שמולד. וכל שלושה ימים, אחרי 72 שעות שהוא עושה צום, צום רצוף, תכפיל את כיפור בשלוש פעמים. איך אתה נראה ביום השלישי? השתבח שמו. סוף היום השלישי, היה כבר קרוב לאלפון, היה עושה סיבוב בעיר נוקש על הבית הראשון שמזדמן, מבקש פרוסת לחם וכוס מים. עושה נטילה, אוכל את זה, מחיה את הנפש שלו. יום אחד אמר לעצמו, מה זה? זושה, אין לך אמונה בהשם? פירת שמיים שלך לבקש אוכל מאנשים? מה מגיע לך? תקבל. אם מגיע לך פרנסה, תקבל, אם לא, לא צריך. תראו מה זה לזרוק את השכל. לא נתפס. והחליט נגמר עם השלישי, הוא לא הולך לנקוש בשום דלת. עבר כל הלילה ואף אחד לא הציע לו. למחרת כל יום אף אחד לא הציע לו. יום רביעי, יום חמישי, יום שישי, שישה ימים, והוא לא אכל ולא שתה כלום, התחיל לראות שחור בעיניים. הוא מסוכן. אמר ריבונו של העולם, אבא, זו שרוצה לחיות, מה עושים? פתאום נברא, נעשה נס, נברא לו בתוך הפה שתי מעיינות. מלך ימין, מלך שמאל, מבפנים, אחד שאב חלב, אחד דבש. מתקיים מהם שלושה חודשים. מתקיים מהם שלושה חודשים. 90 יום. אחרי 90 יום בא אליו, בעל בית אחד, ולא, נגיד איזה שטר, נגיד בשפה שלנו כמו תגיד 100 שקל. ולא יחזיק אותו בכלל כמשהו. רק איזה אני הלך משוטט. וזו שכך שיהיה לך משהו לקנות לאכול. ברגע שהוא קיבל את השטר ממנו, יפשו שתי המעיינות. אומר אדמו"ר מקומן, נשים לב, איזה דבר זה? עיר שלמה, ולא היה בכל העיר אדם אחד. ראוי שצדיק כזה גדול יאכל מהכיס שלו. רק אחרי שלושה חודשים, הזדמן אדם שהיה ראוי שהוא קיבל ממנו את המשק אלינו. תארו לעצמכם, איזה זכות יש למי שזוכה לכלכל תמיד החכמים. מי יכול לשער את הגדולה הנוראה הזאת? מי יכול לתאר את ההשגה הזאת? אבל מצד שני, כל מה שנסגר לו בגשמיות, נפתח לו ברוחניות. פרנו פעם שבמהלך השנים הוא עשה הרבה תיקונים למען כלל ישראל, כל מיני דברים של כלל, ממש הכלל עומד עליהם. הוא קיבל עליו ואחיו רבי אלימלך לעשות גלות שלוש שנים. מה זה גלות? לא שייך היום. זה המינימום שנה, 12 חודשים, ואין מצב שתי לילות רצוף באותה עיר. כל לילה בעיר אחרת, הוא לא מתוודע, לא מדבר, לא כלום, נהג איזה הלך, ולא מסיח דעת מהתורה, מקדושה, מסיגופים, בצומות, דברים, תנאים קשים מאוד. עושים כמה וכמה דברים, פחות שייך לדבר בהם. ואז, הגיעו ערב יום כיפור, עוד שעה, שעה וחצי, התקדש היום. כבר אנשים טבלו, התלבשו ואכלו כמה סעודות. דרך כולם הולכים לבית כנסת. והם היו כל היום בדרך במדברות, לא אכלו, לא שתו כל היום כלום. עוד כמה, עוד לאישה, התחיל תפילה והם לא אכלו, הלכו איזה, בדרך פגשו איזה אברך אחד. סליחה אדוני, יש כאן משהו לאכול. אנחנו כל היום הלכנו בדרך. לא אכלנו כלום, לא שתינו כלום. תכף כיפור. מה למחילה, אני לא מכיר. והבית שלו, הקצת שהיה נגמר. אין לו כלום כלום בבית. תראו זה עניות מסכנים. אבל בוא נעשה משהו. נכנס לאיזה מסעדה של יהודי בן תורה, שעוד היה שם תבשילים. יחסית נגמר הכל,
אבל בוא לקח עליו חוב, שילם מה שילם, ומתאמץ, תלוי לגרד את זה שתי מנות יפות. והם אכלו וברכו אותו. הזכות שכאלה צדיקים יאכלו מהכיס שלו, זה גמרא אומרת, תכף לתלמיד חכם ברכה. אם אדם זכה להביא תלמיד חכם אמיתי לבית, וזכה לכבד אותו באמת, וזכה שתלמיד חכם יצא ממנו שמח, מוכרח שמיד יהיה ברכה. או איזה הריון, או איזה עשירות, או איזה תנופה. אין מצב שתלמיד חכם בא אליך וישב ושמח, יצא ממך מרוצה, ולא יימשך מיד איזה... זה זכות, מה זה? אז הם זכרו לו טובה. טוב, כיפור, תפילה, ממשיכים. לפחד לדע מי הם מהם. לשנה, ערב יום כיפור, עוד פעם, שעה לפני, הגיעו לו את העיר בסיבוב, פגשו את אותו אברך באותה צומת. עוד פעם, כמו שהיה בפעם הראשונה, אמר להם, נגמר לו בבית הכל, אין לו כלום, אבל בואו ננסה לאלתר משהו. פעם הגיע למסעדה, ככה זה חוב, מהרס שילם, הלתרו להם איזה שתי מנות יפות, ישבו ואכלו וברכו אותו. שנה שלישית, הגיעו לו את העיר, שעה לפני, ולא פגשו אותו אברך. אמרו רבי אלימלך ורבי זושה, תראה מה זה רבי זושה. שנתיים פגשנו אותו, הוא היה שליח נאמן, לדאוג לנו למשהו לאכול, להתקיים. ואם לא פגשנו אותו, בוא נראה מה עלה בחכתו. אולי הוא תקוע באיזה מקום בעולם וצריך עזרה. כל מי ששומע אומר, מסכן כזה אני, הוא יכול לעזור. הוא צריך עזרה. אבל באמת רבי זושה יכול לעזור לו כולם, לא צריך עזרה של אף אחד. אם צדיקים רצו עושר, כל העושר שלו לא מייעץ להם. הנפש שלהם מתביישת בעושר. סולדת ממנו עם צדיקים אמיתיים. לפעמים אין ברירה, צריך להרים בית להשם, צריך להחזיק תורה ולהעמיד המוסדות, אבל ללמה זה, נפש שלהם לא שם בכלל. לא קשור אליהם בכלל. זה שפה אחרת. ואז היה דבר נורא. אמר רבי זושה, טוב, הואיל ואנחנו לא רואים אותו, נעשה איתו חסד של אמת. איזה חסד? נסתכל באיזה מצב הוא. בוא נחפש איפה הוא נמצא. עצמו עיניים, בוא נחפש בגן עדן תחתון. חפשו, לא מצאו אותו. תראו איזה שליטה בשנייה, גן עדן תחתון. לא שמור לב, הוא כבר התקדם לעליון. לא, גן עדן אלו גם לא נמצא. אולי בא יחלו, אולי בא יחלו, אולי בזה. ניסו כל מיני יחלות, לא מצאו אותו. אולי נמצא בגיינו? לא. אולי בקפה קלע? אולי בשול? אולי בזה? אולי בזה? חיפשו למעלה בכל המקומות, לא מצאו, חיפשו למטה, לא מצאו. טוב, למעלה לא נמצא, למטה לא נמצא, בוא נחפש בעולם הזה. עשו סריקה על כדור הארץ, ונוהופ. תקיעו לו על איזה נקודה, נגיד יוון, הציבו על מדינה, על העיר, כתובת, רחוב, אם הוא נמצא, אוי, נפל, אם שהיא קצה, אוי אוי אוי. מה למה, כמה? אתה חושב צריך לעזור לעשות תשובה. עוד שעה כיפור צריך, תחוי לייחד עליו. הוא רגע לפני האווירה עם איזה שהיא קצה, פתאום מרגיש דקירות בלב, הולך למות. אתה כמו שוטר עצבני שרץ באוטו בכביש ככה אחרי מישהו והאדם הזה עושה ראש קטן, כאילו מתעלם ממנו. התור אחרי 3 דקות השוטר כבר הפרט עם טראומה זה לב ומרוקאי, אוי אוי אוי, או טריפולטאי בכלל. היה לו לא תסעיף, משהו. תראה מה זה, תראו איזה שליטה. איזה ראייה חדה כמו שמש. הוא בודק, תוך כדי דיבור איתך, מסתכל למעלה לא, בגן עדן העליון לא, בתחתון לא, בזה לא, בעולם הזה, טק טק. מסתכל, מצא אותו במדינה אחרת, מדינה עיר כתובת רחוב, רגע לפני האווירה, תחיל לשלוח לו אירועות תשובה, אירועות תשובה, אירועות תשובה, והוא מתחיל להתקפל מאירועות תשובה. נזכר שזה ערב כיפור, ועשה תשובה שלמה. איזה כוח. אז תתארו לעצמכם מה זה
ישנו הדקה. אתם תראו לעצמכם מה זה, המעלה הנפלאה הזאת, שהילולה של הצדיק הקדוש הזה, רבי זושה. והשבת נקראת שבת הילולה של עמוד העולם בבסלי הקדוש, זכות דגן עלינו. זה כמו אבא של כולם בבסלי. דמות רבת הנפין שהכילה והכילה והכילה והכילה, בלי סוף. מלומד בניסים, כוח הקשבה, להכיל את העם, להבין את העם, לנשום את העם, להתמודד עם הקשיים של העם, לתת להם את הכלים הנכונים, את הכלים להתעלות ולהתקדש, גם להיות שותפים לישועה שלהם. כדאי הוא לכל כבוד ותהילה שבעולם, וזכותו הגנה עלינו. אני חושב שכל אחד ידליק הערב נר לרבי זושה, נר לאשר בן יעקב אבינו. זה תוספת זכות ותוספת מעלה. טוב, אז אני חשבתי שבהמשך המסגרת של שובבים אנחנו נלמד תורה נוספת בליקוטי מוהר"ן. אז זכינו השבוע יום שני להתחיל תורה נון שמדברת על תיקון הברית, ועיקר תיקון הברית על ידי התפילה, כלומר שעל ידי התפילה של האדם אפשר לדעת את מצבו בעניין הזה. ואז הרב דיבר שכל השמחה או היצבון תולי בנקודה של הקדושה הזאת, ואדם שהוא קדוש אז זה מאוד ניכר בדבר הזה ולכן גם שמח מאוד, ואדם שהוא ההפך מקדוש, שהוא חוטא כל הזמן בעניינים שבקדושה, בכוונה או לא בכוונה, באונס וברצון, בשוגג ומזיד, הוא תמיד מריר מאוד, ומר מאוד ומר ממוות. והסוד הוא להיות שמח, זה רק על ידי הקדושה והכלים האלו. חלק ב' של השיעור הזה היה באור יהודה ביום שלישי, זה הרבי אריאל שלנו הנאיב. חלק ג' מאיתו סגרנו את התורה הזאת, זה היה אתמול באופקים. השלמנו את שלושת השיעורים. עכשיו נתחיל תורה נ"א, תורה מאוד מיוחדת, ומה שלא נספיק, אנחנו שבוע הבא בלי יתר, נראה מי בגלגל של השיעורים איפה שמרצה, ונוכל לדבר בזה. לשונו הקדושה, ומפה נתחיל. אמר רבי עקיבא, כשאתם מגיעים לאבני שיש טהור, זה כמו החגיגה, אל תאמרו מים מים, שנאמר דבר שקרים, ויקון נגד עיניי. כי השקר מזיק לעיניים, בגשמיות וברוחניות. מבחינת מה שאמר ישעיה ג' משקרות עיניים. כמו שאמרו ברבי תנחומה בפרשת נשוא, לשון שקר. אומר רבי נחמן בספר המידות, שכל שקר דוחה 100 פרנסות. פעם שמעתי מהגאון הקדוש, רבי בנימין זאב חישין, שהביא בשם נועם מלימלך. לא ראיתי את זה בנועם מלימלך, לא זוכר שראיתי, אבל שמעתי בשמו שהוא הביא מנועם מלימלך, שמישהו עובר 24 שעות ולא שיקר בכלל, גם לא שיקר לבן, הצהוב, ורוד, כל, ממש נקי נקי נקי, נקרא צדיק. ללמדך כמה אדם לא מרגיש שמחליקים לו דברים כאלו. סתם כמובן שלא תצדקה ולא תיתר ולא כמה סיבות למה כן ולמה ולמה ולמה, ואם זה מול המדינה ואם זה מול עצמו ואם זה ככה או ככה. תכלס, שורה תחתונה זה מפתח. מישהו נאמן מלבד הרווח שלו, הוא זוכה לאלפי דברים נוספים. אדם שהוא לא נאמן הוא מאבד. הרבה פעמים בעסקים אפשר להרוויח כסף, והרבה פעמים אדם יכול להרוויח הרבה כסף, אבל זה לא מספיק ישר ונאמן. יש לך אדם, אין דבר כזה, יפסיד כל הסכום, אולי שקר, אולי עשה טעות. בעבור זמן אתה תראה איפה הברכה נמצאת. אין מה לעשות, לשקר אין רגליים.
יש מקומות שמטרימים כל היום, עמותות, מוכרים לוקשים לאנשים. מה זה לוקשים? מוכרים להם אדמה בירח. בטוחים שיש להם כלום, כלום, ממש דמיונות. אחד ראיתי אחד מחר, בפנמה כוסות של אוויר מארץ ישראל. קחו כוסת קרטון, קרא זה אוויר מארץ ישראל. איזה רוח שטות. הוא לא מחר איזה מיליון כוסות כאלו. הם היצרנים של כל הקומבינות והגזל. מעוונות, ואיך הקינו עמהם, אולי מה דומה להם. שיזכה תמיד להיות ישרים ופשוטים, כי ממך הכל מידך נתנו לך. זה קשה לחיות ככה. ועכשיו הרב ילמד אותנו מה המשמעות של השקר, איפה הוא נכנס, ואולי נספיק היום אם לא, אז בשיעור הבא שיהיה, בטח ראשון או שני או שלישי, אני לא זוכר מה עתיד להיות לי ביומן. אבל בגלל שתראו ששבוע הבא אנחנו נמשיך את החלק ב' של זה, ותראו כמה דברים בחיים זה נוגע. פתאום תראו שהמצב של העיניים תלוי בזה, והמצב של עוד הרבה הרבה מרכיבים בגוף ובנפש וברוח תלוי בזה. ובואו נתחיל. כי השקר מזיק לעיניים בגשמיות וברוחניות. קודם כל אתה מבין שאדם שמשקר יש לו בעיה שורשית עם העיניים. ככלל, תזכרו, אף פעם, זה טוב לכם לזכור וכדאי לכם לזכור את זה, אף פעם לא יבוא חולי בגוף אם אין לו שורש בנפש. כשרוצים לטפל בדבר, חייב לטפל בשורש שלו. אם תטפל בשורש ותטפל נכון, אתה ממגיר את החולי מהיסוד. ברגע שלא מטפלים בשורש, אז נכנסים לסיפור אחר. דרך משל. הבנתי הרבה פעמים את המשל, אבל תמיד חייב לחזור עליו כי זה מפתח יסוד כאן. דרך משל. יהודי מסתכל בקיר בבית, קיר קצת ישן, הוא רואה נהיה ירוקת. ירוקת זה לא סימן שמשהו צבע עם איזה טוש, כנראה שזה פיצוץ בתוך הקיר, והפיצוץ הזה מלווה. אז מה צריך לעשות? צריך למצוא את הדרך איך לתקן אותו. והנה בא אדם ומתעסק עם הפיצוץ. ויש שתי אפשרויות. אמרו לו, אז ירוק? מה הבא? בוא ניקח גלגלת של צבע ונסובב. הירוק נהיה לבן. פתר את הבעיה? בוודאי שלא, אולי רק יחמיר אותה. עוד שבועיים שזה יתפרץ, זה לא יהיה חצי מטר, זה יהיה מטר 20. אבל אם רוצים באמת לעקור את הבעיה, מה עושים? מביאים בעל מקצוע, אומן, שיפוץ נכתוב, עם ידי זהב, ויהנדס את המקום, יבחן מפה, עשה את הבדיקות שלו, ידע איפה לשבור, איפה להוריד, איפה לעשות, מה לנפץ, כמה לנפץ. ויגיע עד השורש של הבעיה. הוא טפל בה, אז אולי שבועיים הבית תהיה לכלוך ואבק, והרבה רגליים מטיילות, ואין פרטיות כל כך בבית, וזה לא נעים. אבל הוא יטפל בשורש של הבעיה. ואחרי שהשיפוצניק הצדיק הזה טיפל בשורש של הבעיה, אתה יודע שהבעיה הזאת לא תחזור לעולם. ואת זה צריך לזכור. אותו דבר גם בנפש, וכאן תשימו לב. אף פעם לא יבוא חולי בגוף אם לא קדם לו שורש בנפש. דוגמה, אתן לכם דוגמה אחת מני אלף. אף פעם לא יתגלה מחילה, השם יתמיד בריאותנו מכל הבריאים, ישלח רפואה שלמה לכל חולה עמו ישראל. בזכות השיעור הזה, בזכות רבי זושה, בזכות אשר בני יעקב, בזכות בבא סאלי הקדוש, בזכות צדיקים, ישלח דבר טוב וירפא לכל עם ישראל. דוגמה, אתן לכם דוגמה קלאסית, אחת, שתיים, זה מספיק, במכאן תקישו לכל העולם. אף פעם לא יתגלה המחלה הידועה סרטן, אם לא קדם לה לפני כן, הפנמת כעסים, מתחים והפנמת פגיעות. למשל,
אדם נפגע מאוד ממשהו ולקח אותו ללב. הוא לא ידע לשחרר את זה, נכון? שנה וחצי אחרי, התגלה הניצן הראשון של הסרטן. עכשיו, אם יהיה טיפש, ילך לרופא ויתחיל ישר כימו. למה הוא נקרא טיפש? כי הוא לא ממגר את הבעיה מהשורש. אם הוא יהיה חכם, הוא ייכנס בתוך תוכו, לתוך עצמו, יעשה חשבון נפש, מה עבר עליו שנה, שנתיים, שלוש, חמש, עשר, מאיזה דבר הוא נפגע, מה הוא לקח ללב, מה הוא לא שחרר, יישב עם חכם שמבין טוב לנפש האדם, יודע הרבה נגלה בים של קבלה, בים של חסידות, ותורתו לשמע והוא צדיק, שמוזר לו לכוון לאמת, ויעמיק איתך כמה דקות, ואולי יעזור לך להצביע על נקודות. ברגע שתשחרר אותם, הרקת את המחלה מהיסוד. יש משהו אחר, שאחרי שזה נתפס בגוף, זה כבר עובר פסים. זה כבר עובר לשליטה אחרת, וזה הרבה יותר מורכב נהיה. אבל כן, אתם מבינים מכאן, שאם אדם יפנים את הדברים, אז אף פעם לא ייקח ללב. גם אם יפגעו בו מאוד, הוא יעשה מזה צחוק מהפגיעה הזאת. דוגמה. יש לך חנות 30 שנה. אתה מוכר פירות, ירקות. כל השכונה, כל היישוב, כל העיר קונים ממך. כל העבדים פלוני של ירקות, אין כמו פירות, סומכים עליו, על הכשרות, על הסחורה. כל טוב. פתאום איזה תל אביבי שלא רואה בעיניים, שם חנות, בדיקו לך, 10 מטר. חנות שלך 100 מטר של 400 מטר. אתה מוכר ב8 שקל מלפפון, 4 שקל. 5 שקל, 3 שקל. 20 שקל, 8 שקל. חצי פחות בחצי. אתה 400, 500, 1000, 2000 רגליים, הולכים אליו. שמע, אתה מוקח זה ללב, מה זה? אני 30 שנה עצמאי, בודד כאן. פתאום בא משרץ לחייו. מי פה מתחיל ליפול? אם הוא לא ידע לשחרר את זה, הוא עלול להתקע ולסבול מזה מאוד מאוד. איך הוא יכול לשחרר את זה? דוגמה. איזה יופי. אם גם אני פירות וירקות וגם הוא, בטח עכשיו יבוא עוד כמה, זה יהיה אזור של פירות וירקות. אז כל הספקים של האזור, של העיר, של החבל ארץ הזה, של המדינה, יבואו לקנות מכאן. יהיה כמו שוק סיטונאים. לי יש פיצה ולא יש פיצה וגם לא פיצה, נהיה רחוב של פיצות, אז כולם הזמינו מכאן. מצייר את זה בצורה חיובית. הוא תופס את זה בתפיסה של גדלות, לא בקטנות. שינה תפיסה. השינוי הזה משנה תפיסה, משנה מהות, משנה חיים. לכן זה הדרך, לכן כהנה וכהנה. אף פעם לא יבוא חולי בגוף שלא קדם לו נקודה בנפש. לכן, עצה טובה, אף פעם לא יתקע על כלום. גם שחייבים לך, תגיד הכל טוב. תגיד נפל בדרך. תמשיך. לא שווה להילחם על כלום. פשוט לא שווה. ובוא נמשיך. אז ברגע שאנחנו מטפלים בשורש, ממילא גם הענף יראה טוב. אז העיניים זה גוף, זה חיצוני. אבל צריך להגיע לשורש של העיניים. לשורש של כל חלק. כי כשהעיניים קהות הן משקרים, שאינן מראין הדבר כמות שהוא. כגו הדבר גדול, מראה שהוא קטן. כן, זה יפ. לכן צריך משקפיים, שמינוס פלוס. ועל אחד מראה 2, זה צילינדר. הפך מן האמת. מכיוון שנמצא שהעיניים משקרות אותו, שנעשות כהות, שדבר גדול שהוא קטן, ועל אחד שהוא 2, וזהו שהשקר מזיק לעיניים בגשמיות.
כי העיניים נעשו כהות מן הדמעות. כמו שאמור בגמרא שבת קופנון א', איזה גמרא. שבוע העבים אחר הגשם, זה הריאות, שהולך אחר הבכי, כשבוכים נחלשת הראייה. שבוע העבים אחר הגשם, זה הריאות, שהולך אחר הבכי, כשבוכים נחלשת הראייה. ודמעותן ממותרי המרה השחורה, שהטבע דוחה אותם לחוץ דרך העיניים. בוא נעצור רגע. מה זה הדמעות? יש להם מעלה של ניקיון של חלק מהמערכת. אבל זה גם מסוכן. בחסידות מסבירים תמיד שיש בכי, דמעות, זה כינוי לסיטואציה ולמצב שאדם לא מסוגל להכיל את האורות שסביבו. כלים מצומצמים. בשלום את זוהר הקדוש מוצא בהרבה חלקים בזוהר מצבים כמו בכה רבי שמעון. מה זה הבכה הזה? בכה רבי אלעזר, למה לבכות? יש כאן איזה חידוש, צריך לבכות מה? כוונה שירד אור ממיטיב את הדרכי הכל כך גדול של הכלי להכיל את החידוש הזה. למשל מה שאמרו בגמרא בניגלה בשס, שיזהר באישה, לכבד את האישה, שדמעתה מצויה והונאתה קרובה. למה דמעתה של אישה מצויה? למה יש לה איזה מחסן של דמעות? מה השתנה אצלה? מה זה נותן הדמעות האלו? בגלל שהכלים שלה מועטים. הכלים שלה מצומצמים. אז אין הרבה מקום להכיל. כשיהודי נוהג בקדושה, הכלים שלו מתרחבים. תמיד חכם ודרך כלל המאפיין שלו, זה מוחין לגדלות. יש לו כלים רחבים. תראו שרבותינו מתארים על רבותינו הראשונים, אמרו כליבן של ראשונים שהיה ליבם רחב כאולם. הם מכילים את כל המזגים. יבוא אליו אדמור, ידבר אותו כמו אדמור. יבוא אחריו מקובל כמו מקובל. שלישי אחריו חקלאי. הרב מה נעשה? בצל אותה פוח אדמה. נעשה חיטה או כותנה? מה אתה אומר? שאני תעשה כותנה. מה לא חיטה? לא, שנה באה חיטה. מה, כך? נדבר איתו עכשיו אגרונומיה. חייב עבור מנהל בנק, הרב יש לנו סוגיה מסובכת. מה עושים? חייב עבור דיין בבית הדין, הרב הגיע פסק קשה מאוד. איך אני מתמודד איתו? איך אני מפלח אותו? לאיפה ניגש? בוא נשב, נכתוב לך פסק. נשב כתב את הפסק. רגע, זה אבן עזר. זה דיבר בחקלאות. וזה דיבר בכלכלה בכלל. זה אלף ניואנסים. הרב ימוז חסיד, תחיל ילל לך ביידיש, אתה לא יודע מה מדבר. אתה אומר, יהיה מונחת שיבוא אליהו, שמוזים תורגמן. בדרך כלל כל אליהו יש להם סבלנות עובר. חלק מהמקיף של שם אליהו זה נחת. לא משנה שיכול להצבן איזה 200 איש בדרך מהנחת. אבל בסדר, יש להם מעלה שבדרך כלל אליהו לא. בדרך כלל אליהו לא כועס. יש לו נחת, הכל בסדר. הוא מברך מישהו, יברך שהכל על התיאת שהגיע לפה כבר יתקרר. הוא יכול להחזיק אותו 100 מעלות, יגיע ב-40 מעלות, זה בסדר. לא. יש להם את הנחת שלהם. אבל מצד שני, כל יצירה שלהם, כל אומנות קטנה עליהם. השבח שלהם עצום מאוד. ככה אתה רואה. בכל אופן, מה ש... הדמעות זה עניין גדול ובמקום הנכון. ככל שהכלים רחבים יותר, אדם פחות מגיע לסיטואציה הזאת. ושם מדבר שאדם יש לו תקופות, בנשחה יסידר את החיים, באופן שיש ימי הילדות, אדם נולד, ימי הינקותה. אחר כך יש ימי העלייה שלו. עד גיל 30. גיל 30 עד 50 נקרא ימי העמידה.
רוב ככל בני אדם עד גיל 30 כבר נתפסים על מקצוע, על מלאכה, על שליחות, על עבודה, על מטלה מסוים, דרך, על כיוון בחיים. 30-50 זה השנים היפות ביותר של העשייה. גיל 50 מתחילים לחשב מסלול מחדש. מתחיל ימי הירידה, מאז עד 120 שנה. כשאבא הגיע לגיל 50, אני זוכר, הוא קרא לי. תביא כיסא שבי. ישבתי. פתח איזה ספר, אני זוכר את זה. בוא נלמד. למדנו משהו. אז אמר לי, הבנתי מכאן, שבגיל 50, מה שאתה מקבל עליו, זה ילווה אותו עד 120, ובפרט קבלת עול תורה. במקום שאלו עול תורה כל חייו, מאז אלו פי כמה. ברמה שניצפו זמן שלא נצפס מפרודיסיף. באמת עלו תוכניות להמון שנים. השם רצה ששמונה שנים אחרי, 58 הוא נקטף. אבל הוא ניצל כל רגע. הוא מבין 50 שנה, יישוב מצווה עבודה ולא יעבוד עוד. ראשי אומר שמה, בגמרא, תעיף עיניך בו בינינו. אם כפל תעיניך את השנייה סוגר ממסמס, מה שאתה ממסמס באותו מהירות, ככה חולף לך 50 שנה. ככה תחלוף, המסמוס הזה יסך הדעת כזה קצר, כבר אתה עלול לשכוח כל התורה. תראו איזה כוח, שאסור להסיח הדעת, איזה גדולה זאת, לאיזה מדרגות הגיעו הצדיקים, איזה יכולות הגיעו, כמה חשוב שאדם יתאמץ, ומתאמץ לזכך הנפש שלו. כמה חשוב שאדם יזכה להתבונן, ולהעמיק, ולהמשיך המשכה גדולה. עכשיו תראו איזה יופי. והרב אומר, והדמעות מאיפה באות? ממותרי המראה השחורה. אמרנו שיש ארבע מראות. מראה אדומה, מראה ירוקה, שחורה ולבנה. כל אחד מהמראות יש לה חשיבות גדולה, והרבה חלקים תלויים בה. למעשה, המראות הן המותרות של ארבע יסודות. אש, רוח, מים ואפר. כל יהודי יש בו כל ארבע יסודות, יסוד האש, יסוד הרוח, המים ואפר. כל יסוד נחלק לשלוש, קל, בינוני, קשה. ובדרך כלל היסוד שגובר באדם, אז דרכו נמשך עם הרבה עניינים, גם זה קובע את האופי שלו בהרבה תחומים. לכן גם הרבה אנשים סובלים מבעיית שלום בית, למשל, כאשר באמת שתיהם נפלאים ביותר, ואין סיבה לזה, כי יש חוסר בהתאמה שלהם. צריך לגשת אצל חכם שמבין בעניין, ויעזור להם ליצור התאמה. לפעמים זה בר חלוף, בר תיקון, לפעמים פחות. אבל כדאי לתת את הדעת. בדרך כלל אפשר לעשות הרבה עניינים. וזה דברים פשוטים, יש להם הרבה משקל. אני לא אמרתי שהשם ישנה את הכל, אבל יש חשיבות גדולה מאוד לשמו של האדם. עיקר החשיבות זה נקודה של היסוד, איזה יסוד יהיה חזק. ומה ההשלכות? אתה רואה את זה בעובדת מידות, אתה רואה את זה בתיקון, שכל מיני חלקים עכשיו, הדמעות מהמותרות של מראה שחורה. מראה שחורה שהיא קצת במינון נכון, היא מאוד טובה. אתם יודעים למה? היא אחראית למשל, דוגמה, על רצינות. על הזיכרון. אתן לכם דוגמה. עכשיו אתה רוצה להשקיע באיזה עסק. בא לך אדם ליץ, כל דבר צוחק, צוחק, כל דבר מגלגל עושה בדיחות. עכשיו ישבת איתו שעתיים, דקה אחת אולי הרציני. אתה אומר, איך אני יכול לשים בעד שלו מיליון שקל? וקל דעת. הוא קל דעת. מחר איזה קריזה יקבל, הלך הכסף. מה נעשה?
אתה לא סומך עליו. אבל יגיע אדם עם כובד ראש, רציני, דבר על העניין, שואל כעניין, משיב כהלכה, כל מילה שלו בוסה לה. מה אתה אומר? שמע, זה אדם רציני, זה עסקה בריאה. הרצינות הזאת, מה זה? זה יסוד, זה מראה שחורה. זה חשוב, רק בטעם הטוב. שזה הרבה, זה מסוכן. זה מפיל עצב ודיכאון, ואז אדם נופל בהרבה תחומים. מאמר הנחידה הקדוש, אחת מהשלוחות ביסוד האפר, יש מעלה שהענווה חדורה במהות, ענווה והכנעה. יש חיסרון ביסוד האפר, שיש נטייה לעצבות. ואם לא מטפלים בנטייה הזאת, אז אחד השלום עצב מזרה זרע. העצבות יכולה לגרום לאדם קרי וטומאה ודברים קשים מאוד. מי גרם לו זה? העצב. אם אדם נוהג בקדושה, הוא מושך על עצמו הרבה ברכה. הדמעות הן ביטוי של חלקים נבחרים בנפש האדם. אם אדם יודע כיצד לנהוג, כל תפיסת העולם שלו משתנית. ועכשיו בואו נתחיל לראות. ודמעות הן ממותרי מראה שחורה, שהטבע דוחה אותם לחוץ דרך העיניים. וכשהדמעות באות מחמת מראה שחורה וייאוש, הוא בכעס וברוגז עליו יתברך, למה? חס ושלום. השוברות על כל מיני צרות וכו'. אז נחלשות עיניו. הוא נכנס לחולשה, וזה גם גורם לדברים לא טובים. הגמרא מספרת, שלא עלינו, לא עליכם, לא על אף אחד מעם ישראל, אישה אחת ברחוב, שכנה של רבן גמליאל, הילד איבדה את הבן שלה, שמשמו הלך, נפטר. והיא לקחה את זה מאוד קשה, והייתה בוכה, בוכה, טוב, שלושה לבכי, שבעה, שלושים. היה יום אליה בוכה וצועקת, מייללת. הלך אצל הרבן גמליאל, ניחם אותה, חיזק אותה, אמר לביתי, עשו לבכות הרבה. זה לא טוב, אנחנו מאמינים בני מאמינים. הסביר לו כל מיני דברי חכמנו, כמה דברים שהעידו, לא הפסיקה לבכות. עד שאמר לה, תשמעי, זה כבר קטרוג, זה מסוכן. ככה נפטר הבן השני. עוד פעם בא לנחם אותה, אמר לה, תפסיקי לבכות, זה מסוכן. הבכי שלה הרג אותו. עד שנפטרו לה כמה, ונשרו ריסי עיניה. אז זה בדיוק זה. נחלשות עיניו. והשנה בוכה לקדוש ברוך הוא בעת תפילתו. על מה הוא בוכה? שיבנו אבינו לתורתך. אתה חונן לאדם דעת. מלמד לאנוש בינה. מתחנן לפניו יתברך. שיזכה לקרבת השם. יתום טעם אור הגנוז. לאור באור החיים, אור של תורה, אור של קדושה, של דבקות אמת בשכינה. ותהיה תפייה שלו כמי שיחותה לגחלים, ושמחובר ברמה חברים, תחיל השם שפתי תפתח, הוא תגיע למדרגה שהוא לא שומע חזן ולא אף אחד. פעם היה קדוש האלוקי רבי יעקב וחציר, הזכות נגן עלינו מתפלל, עמידה. תוך כדי באו אויבים. והם התפלל הרב רבי יעקב בחצירה. עמידה. פתאום באו אויבים, תראו איזה רשעים. התחילו לראות עליו כדורים. יראו עליו מחסנית שלמה. זה לא כמו היום, משתיקי קול או משהו. אתה יורה בקצה אחד של העיר, כל העיר שומעת. ולא פגע כלום, עבר ליד האוזן, ליד זה, ליד זה, נגמר, ראו שלא הלך, לא הלך, המשיכו. התלמידים הם מובלים. אחרי שהרב סיים המינה, אמרו לו, רב איך? לא פחדת. אני עם מה? מה ירי? ירי? איזה ירי? איפה היה ירי? מה, כל העיר שם היה ירי? איפה היה? היה ירי? איפה היה ירי? מה, באמת? מתי? עליי? מה פתאום? איפה? הוא לא שמע כלום.
הוא לא שמע כלום. זה נקרא תפילה. אדם מגיע לכזאת נקודת חיבור עמוקה, לא כאן. הגוף כאן, רוחו ונשמתו, מאור הבהיר רזונו. מאור הבהיר ממש. רוח הקודש ממש. זה לא מובן מאליו. זה דבר עמוק מאוד. כשאדם בוכה בתפילה, מבקש קרבת השם, יש בזה סוד גדול. לא בכי של רעש. בכי של כל זה צומי, זה נקרא צומי שלילי. יש תשומת לב חיובי, יש תשומת לב שלילי. אתן לכם דוגמה. זה טוב שאני אתן דוגמאות, כי ככה אני מוריד לכם את זה לפרקטיקה למטה. אתה מורה בבית ספר. אתה רבי בכיתה. את מורה בבית ספר. יש תלמיד, תלמידה. נפלא. יש תלמידים מצוינים. יש ככה. יש. שמי יעזרנו. תראו מה זה. הרב שאל שאלה בכיתה. יש תלמיד תמיד ירים את האצבע ראשון. וכל תשובה שלו מילה בסלע. אבריק. שמע הרב אומר, יוסי כל הכבוד. אחרי 10 דקות עוד פעם, יוסי כל הכבוד. יוסי ממש מפליא, יוסי נהדר, יוסי מצוין. יוסי קיבל ביום לא 50 מחמאות. לא, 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 לא בכוונה, פשוט כל שאלה הוא מונח. תמיד חרוץ, מתעניין, אוהב את הלימודים, בא שמח, מקרין טוב, מתאמץ, באופן אוטומט זה... אומר דור שני, זה נעשה עם הזמן. זה נקרא תשומת לב חיובית. יש תשומת לב שלילית. יוסי תפסיק, יוסי די, פתאום מציק לזה, עצבן לזה, עוקץ את זה, פתאום זרק לזה, פתאום מדביק לו משהו בכיס, כל אליפות, אליפות, כל מה שרק יכול להיות, לארת על הדעת יעשה לו. פתאום שים לזה ממש של איזה דבק, פתאום זה, כל אטרקציה תמצא אותו. זה נקרא תשומת לב שלילית. זה קראו לו 20 פעם ביום שיבחו אותו, וזה 20 פעם ביום מהירו לו. זה לא שהוא ילד לא מוכשר, יכול להיות שהילד הזה עם תשומת לב שלילית מוכשר פי 10. יש לו כמה נקודות שמצמצמות אותו, צריך לתת לו תמיכה רגשית נכונה, מנה כפולה מכופלת וכדאי להתייעץ עם החכם שמבין עניין, שדרך איך לעשות את זה, בדרך כלל הוא יפתור את הבעיה מהשורש. ושאדם מגיע מתוך רגש של רצון לקרבת השם. לבכי בתפילה, בכי שקט, לא תשומת לב שלילית ולא משום בליטה. הדמעות האלו, אם יעביר אותם גם על העיניים, על המצח, מוחק רושם שכתמי העוונות. כי כל העוונות של האדם נתקעים במצח. ומשתרשים במצח, וניכרים במצח של האדם. ובפרט אם אדם חזר שנה וכפל את העוונות, אז הם ניכרים בהרבה הרבה ממדים. וכאשר אדם זוכה לנקות את הלב והנפש, ולהיות כלי קודש נקי, טהור וחביב, ומעשיו קודש, אז עוזרים לו מהשמיים. תשימו לב עכשיו, אבל כשאדם בוכה לקדוש ברוך הוא בתפילתו, הידי זה מחבס ומנקה את עיניו. העיניים האלו ראו דברים לא טהורים, לא נקיים, לא צנועים, לא ישרים. נפגמו? אדם שמסתכל על בית עבודה זרה, נפגם. מסתכל על מקום של צלב, נפגם. מסתכל על דברים אסורים, נפגם. כמו שאסור להסתכל באישה, שהיא לא אשתו, אישה זרה לו. כך אסור. הסתכל בית עבודה זרה. זה פוגע מאוד לאדם. מזיק לו. אם אדם נוהג בקדושה, זה גורם להשראת שכינה. וזה מחבס ומנקה את עיניו. והמראה השחורה, היא שואבת מאחירת הדמים.
אדם אוכל מאכל, מכל מאכל נעשה דם. הדם שנעשה מהמאכל נחלק לחמישה חלקים. החלק הכי עליון יעלה למוח. ייכנס למהלך של 21 יום, ואז יהפוך להיות זרע קודש. יהפוך מאדום ללבן. אז אני חוזר לעניין. והמרה השחורה היא שואבת מאכירת הדמים. אז אדם מאכל מאכל, ומאכל נעשה דם. החלק הכי עליון הופך להיות זרע קודש, עולה למוח. זה מהלך של בדרך כלל 21 יום. להפוך מאדום ללבן. מספר 2 ירד ללב. חלק לחמש חלקים. החלק החמישי שהוא הכי פחות זך, יחסית הכי עכור, ירד לכבד. כל מה שמתחת זה, פסולת החוצה. הקליפות נאחזים בפסולת. בקדושה, זה בדברים שיש בהם תועלת. כשאדם אוכל בקדושה, למשל, ברכות הנהנין בכוונה תחילה בסוף, למשל דברי תורה על השולחן, אוכל בדרך ארץ ולא בעלאתה, אוכל בקדושה ליד השולחן ולא ככה משוטט, שאוכל בכללים של דרך ארץ, נברא מזה דם זך. דם זך יוצר מוחין זקים. להבדיל שהדם האחור, דם אכל בעלת בתאווה קשה, נדבר כל אוכל שבדץ, זה לא, פשיטה שזה בדץ. אם זה לא קשה, זה בכלל משהו אחר. אני מדבר בקשה וחלק בלמדרין. אם הוא אוכל בקדושה, אז יוצר זיכוך הדמים. לפי עוצמת והאיכות והרמה של זיכוך הדמים, כן תהיה השגה של האדם. לכן חשוב מאוד להתאמץ בזה. יש ספר שלם עוסק בזה. זה לחם הפנים של רבי נתן. מאוד מאוד עמוק. הוא מכניס את זה לאורך כל הספר. לשיטתו, זה המפתח שכל העולם עומד עליו. אבא סבר שזו עבודה של המון המון שנים. עבודה של קדושת המאכלות. המאכלות והאכילה זה שתי מיני עבודות. נגזים במקום אחד. אבל שזוכים לשלמות של זה, אפשר בקלות להגיע לרוח הקודש ולמעלה מזה. וכדאי לאדם להתאמץ. אז המרה השחורה, מאיפה היא שואבת? מאכירת הדמים. אבל לכן אם אדם רוצה להיות זך, יזהר שלא יודע מה חורים. איך נעשה שלא יודע מה חורים? לא יאכל מתוך תאווה. ולא בעלעתה. ודרך ארץ. וברך תחילה בסוף. תרכז בברכה. תתאמץ בברכה. ואז הוא זוכה למעלות גדולות. איזה יופי זה. ואחירת הדמים הוא על ידי השקר. כי אפשר לדבר שקר עד שיתאחר דמיו. באמת אפשר לדבר כי אם שמזכך מקודם את הדמים. כלומר שמרה שחורה באה מחמת המרירות שלו. איזה מרירות יש לו? שמתמרמר על הנהגות אביד ברך. שמתנהג עם הוא הפך מרצונו. עכשיו באמת באמת מה השורש של המרירות? למה אדם מריר? יש אנשים מאוד שמחים. גם אם קצת קשה להם הפרנסה, מעניינים, הוא כל בסדר. מה שקרה מגדילים ראש. יש אנשים כל מה שלא יהיה להם, תמיד מרים. בדרך כלל העשירים כאלו. רוב העשירים, לא ראיתי, כמעט אפילו שלא הייתי שמח. הם מאוד מרים ומאוד גסים ומלאים תלונות. כל מה שיהיה לו, אף פעם לא טוב לו. אפשר לחיות ברווח, בכבוד, זה טוב אפילו. אבל זה טוב לנהוג בענב, זה מאוד מאוד טוב, זה מאוד בריא. בדרך כלל, אבא סבר, והיה לו הרבה ראיות לזה, שכל האנשים המרירים והמתלוננים, השורש שלהם זה בערב רב.
חסר לה משהו ביהדות השורשית שלהם, בגזע. אדם שהוא באמת מאמין, יש ימים יותר כלים מפרנסה, יש ימים יותר, כל טוב, בשתיים הוא שמח. זה חלק מהחיים. יש אדם שלא עובר ימים מפעילים קצת, מה יש אדם שכל החיים הכל זורח? לא, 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 עוד לא ראינו את האדם הזה. אני הכרתי, נראה לי מיליוני בני אדם. אף פעם לא ראיתי אדם של כל טוב לו. אדם שהיה נראה לי שכן, שהכנסנו בשיחה קצרה, הבנת שהוא סוביל איתו מ-200,000 איש אחרים. רק הוא יודע, בסדר, אתה ישמע להחליק את זה. עוד לא פגשתי את האדם הזה המאושר, שהכל בחיים זה לא ורוד. גם שאני נראה לך ורוד, נכנסת הביתה, ראית לא ורוד, אלא... אבל בסדר. שאלת השאלות, איפה ליבו של האדם? אתה מאמין ממנו יתברך, שאתה בא שמה הכל טוב. קמל, הכל בסדר, עובר. תקופות כאלה, תקופות כאלה, לא נורא. אבל איפה שורש המרירות נמצאת? למה יש מרירות? תשמעו משפט. אומר רבי נחמן הקדוש, אם אדם לא חוזר בתשובה על פגם הברית שפגם, על ידי זה יש שליטה לסמך מם, ונוקבדי ללמד יוד, למד יוד תף, השליטה עליו. ומכניסו בגיהנום ששם שורש המרירות. וגם בחייו הוא חי בגיהנום. הוא יכול להיות מיליארדר, אבל הוא חי בגיהנום. הוא תמיד מריר. המאפיין של אנשים כאלו, תראו, הם מאוד ביקורתיים גם. הואיל והוא גם מאוד מריר ומאוד ביקורתי, אי אפשר לעמוד מולו. ואז נוצר קונפליקט חדש, שהילדים בדרך כלל סובלים מהם מאוד, עד שנוצר חסם בין הילדים להורים. ונוצר קטע של קרע ביחסים ובקשר בין ההורים לילדים. אם הילדים חכמים ויש להם יראת שמיים, אז עם כל הקושי הזה הם ידעו לגשר בין הפערים, כדי שהדור הבא לא ייפגע. אז הם יוסיפו בדרך השם, יוסיפו כמה חיזוקים וכמה נקודות של תמיכה. הרבה פעמים ראיתי שהורים כאלו מתעוררים, אחרי שכבר ילדים תפסו מרחק, מרחק לכת, והתקדמו הרבה הרבה צעדים. ואז מתחילים להכות על חטא. אבל כשאתה בא לדבר עם הילד, וילדים מיוחדים אפילו, שכבר גדלו והתפתחו והתעצמו, אמרו לך הכל כן, תעשה את הדבר הכל הזה. יצא לי כמה פעמים שבאו לכאן אנשים אפילו מבוגרים בכל מיני גילאים, זה היה מאוד כיף לראות את זה, שבחו כמו תינוקות, שהבן ההוא והבת ההיא לא מדברים איתם בכלל, הם לא רואו את הנכדים שלהם 8 שנים, 3 שנים, 20 שנה, 15 שנה. יום אחד עמד כאן אדם מבוגר, כמעט בגיל של סבא שלי. אמרתי, אני אתאמץ בכל מאודי לעשות שלום בבית הזה. חייקתי לבת שלו. היא שמעה אותי, היא רעדה בטלפון. היא התרגשה מאוד. אמרתי, כל מה שהרב יגיד בטח. אמרתי, ממש מחילה, מה הסיפור עם אבא? למה הקושי? למה כבר כך וכך שנים הוא לא רואה נכדים? אולי יהיה איזה תקלה, אולי כך. היא לא הייתה צריכה לדבר הרבה. היא אמרה 3-4 משפטים, אמרתי לעצור את זה, מספיק, הבנתי. הכל בסדר. ותלך עם זה לעולם הבא. אני אמר לכם, ותלך עם זה לעולם הבא. הוא ילך עם זה לקבר. לכמה ימים לי עוד איזה מקרה, 2 כאלו. אני חושב שבעוונות קוראים הרבה דווקא בדור שלנו. כשאתה חופר ואתה מנתח, תגיד לי מה חסר לך. מישהו אמר לי, מה לא תחנך את הילדים? אמרתי לו, סליחה, מי אמר שחינוך זה ביקורת? בוא נשאל שאלה אמיתית, מי מאיתנו אוהב לקבל ביקורת? אתה האמת אף אחד. יכול להיות שפעם יש משהו, בסדר, יכול להיות. אבל בפרט לא בדור שלנו.
שכולו מלא בלבונים ומלא מצבים ומלא סיטואציות. אצלנו אומרים, תן מסעיות מסעיות של אהבה, בשרות מסעיות של תשומת לב, ושצריך ביקורת, אפילו מבט קטן, זה גם הרבה. לא צריך יותר מזה. אני יכול לספור על אצבעות כמה פעמים, אבא שלי אמר לי דברים מסוימים. מה, לא צריך? כן צריך. אבל מתי, ואיך, באיזו סיטואציה, באיזה מצב. ואתה יכול להעצים אותו, לרומם אותו. שאתה נותן לבן שלך מקום, אתה נותן לבת שלך מקום, ואתה יודע לכבד אותם ולא רומם אותם. הם יהיו נאמנים לך כל החיים. מה, ילד לא עובר קשיים? מה, זוגות צעירים לא עוברים קשיים? ומבוגרים לא עוברים קשיים? יש אדם שלא עובר קשיים? עוד לא ראיתי אותו. כשאתה עומד לו באותה שעה, ואתה עומד לו גבר נאמן, גם צריך לבקוע איזה תוכנית חיסכון ישנה, אתה בוקע אותה כדי להושיע את הילד הזה. ואתה לא מרגיש שאתה גם עושה לו טובה, אתה עושה טובה לעצמך, מה? הרי ילדים אלו מחר יצטרכו להגיד עליך, יתגדל ויתקדש מרבה, שיהיה להם סיבה על מה? אבא, אתה מה, למה? לא מגיע לו כלום, מה? בראבו. צריך להגדיל רוב קצת, שלא תפיסה. בנקודות האלה, נקודות מפתח, וכאן שורש הפער בדור שלנו, בין המון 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 הורים לבין ילדים. הרבה פעמים, בני זוג ביניהם נפלאים, כפתור ופרח, כפתור שאחד ההורים לא מסתדר עם ילדים, הילדים מתרחקים ממנו. למה? כי זה לא נעים. יש אדם אפילו מול אשתו, כל הזמן מתחילה של להראות. היא נותנת ידיים, כמו זה משגיח על הידיים שלה, עד איפה מה הם גיעים, לא נטל טוב. יאללה דחילה, כדי שגיד משגיח של עצמך, מה? יום, יומיים, פעם, פעם, פעמיים, עשר, תשמע, יום אחד, תברח לו. אי אפשר לחיות במקום הזה. אי אפשר להיות במקום של קוטר. עכשיו, כשהם מתעוררים לזה, בדרך כלל זה כבר נהיה מאוחר. יום אחד ישב איתי, אדם אחד. באמת, אדם באמת יקר וחשוב. ו... שפך איזשהו קושי מאוד גדול שיש לו עם אחד הילדים. טוב, הזדמנות, תביא את הילד, נראה אותו. ראי, את הילד, אלה מחמודות, באמת בחור טוב, ממש אלה מחמודות. דיברתי עם הילד בכלל על הוודה. הסוגיות, איפה הוא לומד, מה לומדים בישיבה. הדברים ממש אחרים. אבל מהשיחה כבר קלטתי הרבה דברים. במשפטי ביניים, ככה כבר קלטתי את הכל. כן, הייתי בבית של ההורים שלך פעם. הייתי בקירות של הבית את הגובות אלו ואלו ואלו. כאילו ציירתי לו מצב של 20 שנה, כאילו גרתי טוב בבית. באמת, אתה ראית כל הביקורתיות של האבא על הקירות של הבית. ולכן צריך מאוד להיזהר בקטע הזה. תראו כמה חשוב להכיר את הנפש של האדם. גם אדם טעה, לפחות מהיום, שישנה תפיסה, אז זה עצמו יחפר לו. למה? ילדים היו רגילים לקבל הרבה ביקורת מאבא, פתאום מקבלים מחמאות בלי סוף. מה שאבא זה מחמיא, או, זה יופי, זה מחמאה שמזהב. ועוד מחמאה, ועוד מחמאה, ועוד מחמאה, תשמע לאט לאט, יורדים הרבה סלעים מהדרך. פתאום הסלעים האלה יורדים מהדרך, והסלעים האלה מתחילים לעלות, ואתה מתחיל להתיישב בלב שלו, מתחילים דברים להסתדר בחיים, פתאום מתחילים להתקרב על לבבות. יבחד הבן אז נקלע לאיזה קושי, איזה מצוקה. שאבא שלו כמו גבר, שם לו משהו בחשבון, ניזן אותו, אושש אותו. הרים לו את המורל. הוא ככה, ככה מנהלים, יחסים בריאים, מה אתה רוצה? זאת ועוד אני אגיד לכם. ניסיון מראה שרוב ככל בני אדם במה הם לא בסדר, הם יודעים מדי טוב. היום בדור שלנו, יותר סובלים מזה, שאנחנו לא יודעים במה אנחנו טובים. רוב בני אדם, הם נעוצים בתוכם רגשות אשמה, ורגשות נחיתות על הרבה הרבה דברים. למה אני מניח את זה? אבל זה המציאות. ככה נראה לי,
לפחות בהכירות עם רוב שכבות בציבור, ככה העין רואה. רוב בני אדם, בינם לבין עצמם, הם נעוצים במקום מאוד נחות, או רגשות אשמה על העבר, או על ההווה, או על כל מיני סיטואציות, או על טעויות, או תכלס, אבל הם נמצאים במקום נחות. ומאוד מאוד קשה להם דווקא למצוא את הנקודות הטובות שבעצמם. זה הם לא רואים. שיבוא מישהו יחמיא לו על מחמאות אמיתיות, מוגדרות ומדויקות ונכונות. אתן לכם דוגמה. יכול להיות שהילד הזה, אני בכוונה מביא דוגמאות של הורים וילדים כי זה יותר פרקטי, אבל זה גם בין מבוגרים. יכול להיות שהילד הזה למשל הוא לא כזה כישרוני, בוא נגיד הוא לא כזה מבריק. שדר הזמן, מה? רוב גדול ישראל זה לא כישרוני. כישרונים נופלים בדרך כלל בסייבר או בהייטק. בדרך כלל. גדול ישראל זה לא כישרונים, בדרך כלל, זה עמלים. בדרך כלל, יש אחת לי, יש איזה רוגות שעבר, אבל לא. בדרך כלל כישרונים לא, לא שמה. הם די עם קודם בדרך נופלים, ימינה או שמאלה הם נופלים, ונתקעים באיזה סרט, באיזה סליל נתקע שם משהו, עד 60-70, מחליפים קידומת, מתחילים למשור שיער, שיניים, יש סדר בגלגל, מתחילים קצת צינילי, מתחילים לספר לך סיפורים על העבר, אז הוא. בדרך כלל גדולי ישראל זה עמלים ויגיעים. אבל העולם מסתנבר אחרי כישרונים, בדרך כלל. אני מניח לכם מצבים של עובדות. בואו תלמדו איך מפרקים, פלחים כל פעם, פלח בנפש, וככה אנחנו עובדים כל שבוע, נהיה מדויקים יותר, טובים יותר ומהירים יותר. ותראו איזה יופי. מה האבא הזה? הוא יודע שהבן הזה, מתוך בלי נראה 10 ילדים, הוא לא כזה כישרוני. הוא בכלל לא נוגע בתחום הזה. יש לו נקודה חלשה, למה לגרד לו בפצע הזה? זה פצע בשבילו. אבל הילד הזה מאוד טוב, למשל, הוא ילד מאוד מסודר. מאוד מאורגן. מאוד מדויק. מאוד מתוכנן. וואו, איזה מתוק אתה. איזה מאורגן. איזה מוכשר אתה. זה שבח מדויק. זה אמיתי מאוד. מה עשיתי לו? רוממתי אותו. זה בחור רציני אתה. זה משקיע. וואו, איזה עמל. איזה שקדן. תפרתי לו 6, 7, 8 מחמאות, אחת, בומבה. כולם מדויקות מאוד. הן מדויקות, הן אמיתיות מאוד, והן גם מחייבות. ובן אדם עצמו אמר, אבא אמר שאני מסודר. מה אני יכול לשבת פילן פתוחות? אבא שיבח אותי שאני שקדן, מה אני אתבטל? שאני ככה, זה מחייב, ראיתם? העצמת אותו, רוממת אותו, שימחת אותו, ואתה מתחיל להדליק לו הרבה נורות, הרבה אור. מה שאתה תגיד לאדם, כמה הוא לא בסדר, כמה הוא גרוע, כמה הוא מכוער. זה לא צריך אותך. כשאתה מדליק לו אור, אתה פותח לו תקווה. הרבה פעמים תראה אדם כבוי בא, אתה אומר לו משפט באוזן. מה? באמת? הקפצת אותו. מה זה באמת? אתה אומר משפט שני, מפרפר אותו. זהו נגמר. עכשיו הוא 3 חודשים באוויר. מנועים של דוגבו. השכמה שלו, עבודת השם שלו, כוח, קדושה. מאיפה זה בא? דיוק. וזה אמיתי. זה מוגדר. עכשיו, מתי זה נכון? מתי זה יבוא? כאשר אדם נקי וטהור בפגם הברית. אחד הסימנים שאדם התנקה מפגם הברית, והוא נקי וטהור, שהמבט שלו על העולם, בכל דבר נוטה להיות חיובי. לא כל מי שהמבט שלו חיובי על העולם זה משהו נקי. דרך משל, לכל טייס יש לו איזה שעה שהתרגלנות, איזה פרק זמן התרגלנות לטיסה. מכוון את השעונים שלו, הלחץ הזה, ומד הזה, ומד הזה, ומד הזה. בין היתר שלו גם ברכה של סמרטוטים ומגוונים נגיב כל מיני פינות.
אבל לא כל מי שמחזיק רכה של סמרטוטים הוא טייס. אבל לכל טייס יש רכה של סמרטוטים. לא כל מי שהבת שלו חיובי על העולם בהכרח שהוא תיקן העניין ההוא. אבל כל מי שתיקן העניין ההוא, המבט שלו חיובי על העולם. לא רק על העולם, על בני אדם. גם שתביא את הבן אדם, החוטא הכי גדול, הוא ימצא בו 1,000 נקודות טובות. הוא לא תמיד יהיה חייב להראות את הנקודות הטובות. כי יש מצב שיראו נקודה טובה, אז אדם ישען עליו וימשיך לחטוא. אבל צריך להעמיד לו קצת פנים, כדי שלא יחטא. אבל במבט הפנימי שלו, סופר חיובי. ושנתארים מהמקום הזה, המרירות נעקרת מהיסוד שלה. אדם נהיה שמח במהות שלו, שלב במהות, שבע. רוב העולם עם כסף, הם לא שבעים. אתה בואי לכאורה, למה הוא לא שבע? מה חסר לו שלא שבע? מה חסר לו מה לאכול? יש אנשים שמגלגלים מיליון דולר, 100 מיליון דולר, מיליארד דולר. יא חביבי, מה חסר לו? מה יתרום לו עוד כמה דולרים בחשבון? יש לו מיליארד, מיליארד וחצי דולר. הוא ממש רעב. יריב איתך על פרומיל ויחצה איתך קווים, וואו. זה לא נורמלי. כל מה שאני אומר לכם זה ממש מדויק. אומר הזוהר הקדוש, תשמעו מה זה לשון. אם אדם לא חוזר בתשובה על פגם הברית, תואם מרירות דמרירות בחייו, ומרים ומרורים לו החיים, כי שולט עליו, כי שלת מרה על ארקין דילה, על העורקים שלו שולט השמח מהם, מתגבר בחובין, מחתיא אותו כל הזמן. שמזה מרגיש מרירות, כל הזמן נופל. לכן בדרך כלל אלו שנופלים בפגם הברית, הם כמעט לא יוצאים מזה. סוג של דבר שכל הזמן נופלים, זה כדור שלג. אם אדם לא יעשה פעולה קיצונית לצאת מהגלגל, ברמינן זה מאוד מאוד מסוכן. וככל שהוא פוגם יותר, הוא שוקע עמוק, עמוק, עמוק. עד שמרגיש מרירות בכל עצמותיו. לכן מי שפגם בברית הוא תמיד ממורמר. אחרי הממורמר הוא ביקורתי מאוד. הוא ממורמר, הוא לא מכיל את עצמו. הואיל והוא לא מכיל את עצמו, הוא גם לא מכיל את אשתו. אשתו אמורה להיות הכי קרובה אליו. הכי נאמנה לו, והיא באמת נאמנה. אין יותר נאמנה ממנה. אדם שהגיע למצב שאישה לא נאמנה, מצב חמור מאוד. וזה השמה שלו מלאה. סימן שהוא חצה את הגבולות 1,000 פעמים. אישה במהות שלה היא נאמנה ברמה לא נתפסת. והיא תמסור נפש ממש לבעלה. רק סוף שהיא ברח היא, שלא יתרתע בה, ויתל בה. והוא לא מכיל את עצמו, אז הוא לא יכול להכיל אותה. דרך משל, אני אומר לך, תביא לי בקשה כוס מים. דקה, שתיים, חצי שעה, וואלה, מה קרה לו? מה, הלך לשאוב אותה מאיפה? בראש מרים? אתה הולך לברז, אתה רואה אותו, עומד שם, עם הכוס תחת הברז, והיא לא מתמלאת. תגיד לי, מה עבר שם? כתוב תור שכוס הפוכה, מהבול. אתם מכירים איזה מהבול? או משקיגנה ביידיש, מהבול זה בערבית, או משוגע בעברית. למה? עומדים כוס הפוכה מתחת הברז, כוס הפוכה תתמלא, ככה זה. זה בדיוק ככה. וכשאדם לומד להכיר, אז גם לומד איפה לא להיות. לזכות חברת חשמל. גם יורידו לנו קצת בחשבון, לא? רק צוחק. אז הוא לא מכיל את עצמו בגלל המרירות שלו. אז אחר שהוא לא מכיל את עצמו, גם את אשתו להכיל. הילדים כאלה בחומר שלו. ומפה הוא נכנס לגלגל של תסכול. אז כל העולם נראה לו כבד. לפני המון שנים ראיתי בסדר של אמא בעלו של מחברותה, היינו בגרה, באבן שלמה.
ששעה מתוך שמחה שווה כמו 8 שעות מתוך עצבות. שעה של לימוד תורה, אפילו עבודה. אתה נגר, מסגר, אומן, רצף, הייטק, מחשבים, לא יודע, עורך חשבון, עורך דין, עוסק באיזה תיק כבד, מורכב, צריך לפלח אותו. צריך להתייגע עליו. שעה מתוך שמחה שווה כמו 8 מתוך עצבות. מה שאדם לא יעשה ב8 שעות במחילה של עצב, יספיק בשעה שמחה. במה תלוי השמחה הזאת? לא בכסף. שלמות הלב. שלמות הלב. שלמות הלב תלוי מידת האמת, ומידת האמת תלויה בשמירת הברית. אחרי שאדם נכשל, למשל במראות אסורות. ראה סרט לא טוב. אז 5 דקות היה משהו. אחר כך השחור הזה מלווה אותו כמה ימים. המר הזה, זה כמו גיהנום מתוכו. כל מה שהוא אוכל מר. הוא לא יכול ליהנות מכלום. וזה יצרה. זה סמך מהם. אז הוא עושה שטות 5 דקות, אבל 5 דקות הזאת מלווה אותו הרבה הרבה זמן. וזה נזק מרובה מאוד. אז מי יגרום לאדם שלא להיות שם? רק כשאדם נזהר, לא ליפול. לא לחטוא. לא להיכשל. חטאת? אל תאכל. אל תשתה. אל תישן. אל תעשה כלום. תעשה תשובה. שים את הגרון, תנקה. אל תמשיך את היום. אל תמשיך עד שתסדר את זה. ראית שאתה נופל כל פעם? תגיד לעצמך בלי נדר, כל נפילה $5,000 בצדקה. פעם הם תשלם קנס, פעם שלישית, אתה כבר תראה שהכל בסדר. היה אדם אחד שכל פעם נופל. כמה כאלו? אבל מה זה נופלים? איפה? לוט קטן עליהם. כל סגולות שנתתי להם לא עבד. אם אחד הסתכלתי למישהו אחרי הנץ בעיניים, זרקתי לו משפט, כמעט מת. בני לבינו בשקט. אמרתי לו, דיר בעלק מהיום, עוד פעם שאתה טועה בזה, כל פעם שזה, אתה תשים סכום כזה בצדקה. למחרת הוא בא עם אותו סכום. כלומר אותו. ואמרתי לו, איך, זה יותר מגעיל מי. הוא הבין מצוין. ואחרי שבוע עוד פעם, אז כבר זה לא יום אחרי יום, ומאז 6 שנים לא טעות. אבל לא הייתי עושה לזה, לא נגמר. היום הוא אסיר תודה. מתפתח. אדם לא רוצה להיות שם. אבל היצירה קשה. אנחנו אומרים ביום כיפור, זה חלק מגמר הברכות, שהוא מאש, ואנחנו בשר ודם, איך נוכל לו? אז למה צריך לגדול לעצמו גדר? הוא לא הולך. אז תלחם בו, אין מה לעשות. אבל הטעם הראשון שהוא מניח לאדם, זה טעם מר. מר ממוות. אז גם שישב עם אשתו, עם הילדים, עם חברים, זה העמדת פנים. הלב שלו בפנים פחם. מפה אתה רואה שמי שלא חוטא, הוא תמיד נקי, לכן תמיד הוא שמח. שורש השמחה זה בניקיון. אדם ממורמר ביקורתי, סימן שהוא לא במקום הטבעי שלו. סימן שהוא נפל במקום לא טוב. וזה אחד הסכנות הכי קשות ואכזריות של הטכנולוגיה. אני לא אתפלא עם עוד כמה חודשים, העולם מגיע למקום שרוב הציבור יקיט את הטלפון ואת הטכנולוגיה ויחזרו להיות כמו בשנות ה-60. אני לא אתפלא, אני אומר לכם. העולם מחכה לדור 6, דור 7, אני מחכה לראות שזה קורה. ואני יודע שזה הולך להיות. זכור מה אני אומר לכם. יהיה לכם מיליוני בני אדם בלי טלפון. הנפש כבר תקיע את זה. כל מה שלא היה בשום מקום, כבר חושב נפש מקיע את זה. מאבד כל גבול. מה יכול להיות? אם אדם בעבודה, למה תפריע לו?
צריך אותו דחוף, יש טלפון בעבודה, במשרד. אם הוא בבית, אז יש טלפון בבית. אם הוא בבית מדרש, לא מתפריע לו. היום אנשים אפילו לשירותים לא יכולים לגנס בי טלפון. כאילו מה, אתה שולט על זה דרך זה? תנח. מפעילים עולם, אבל חלס. אדם אחד ישב אצלי בחדר. והזמן שלי תמיד לחוץ, כי יש לי 800 מטלות להספיק ביום. צריך להספיק הרבה דברים. טוב, אני חיבדתי אותו. גם יושב, גם לוקח לי זמן. תוך כדי מתעסק עם טלפון. טוב, אני נהג בדרך ארץ עוד לא. פתאום זה, רק שנייה, אני פקיד שלך או אתה שלי, מה, איך זה עובד? בוא, תראה רגע, הטלפון שלך הוא כמעט מת. שמתי לו טלפון במגירה שלי. אמרתי, עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. תמשיך לעבוד. סיימתי אותו 40 דקות כמו 3 שעות. הוא כמעט מת ב-40 דקות האלו. היה יותר קל, כמעט בדיוק הרגע. אמרתי לו, מה זה? זה יותר משתך, מה זה הדבר הזה? אמר לי, כן, אי אפשר בלי. זה נהיה מחלת נפש, בוא אלה. אמר לי, אחד מסכנים החיילים, ואז אין להם טלפון. ממש מרחם עליהם, אין להם טלפון מסכנים. הוא לא מפחד מהאיום של החיים שלהם, לא מפחד מהירי, מהסכנות, ממטעני צד, לא מפחד מכלום. רק שאין להם טלפון, אוי ואבוי, מסכן, הוא מולל. איזה רחמנות. הגעתי למקום מסוים. מסור שיעור. והיה שם כיתה של אחד, בית הספר של האזור, שגם חלק מהזניה שהיה שם. והילדים בני 9, 10, 11, עם טלפון ביד. טלפון חכם, אמרתי, אוי ואבוי. אוי ואבוי. הם ביניהם וואטסאפים, עניינים. אוי ואבוי. מה יעשה לנו ללכת? שחטו אותו כבר, לא רוב 2, רוב 4. חתכו אותו לקוביות, צלבו אותו. מה הם ללכת רוצים מחשבי בן אדם? חשפת אותו למקומות, שרפת אותו. יש דבר שיש חזור, יש דבר ש... אתה שורף אותו מיד, בשנייה. ניסיתם להפוך מתח של מתח חשמל של ישראל של לארצות הברית? ניסיתם? אין דבר כזה. יש לך איזה רמקול חזק. מחובר לך חשמל עובד. יש איזה צ'ופצ'י קטן שם מאחורה. כתוב 230-115, מכירים? תנסו לו להכיר את זה. תזיסו אותו ככה שנייה, טק. אתה תשמע בום, והלך זה נגמר. קח את הרמקול רב כל הפח. הלך, שרפת אותו בשנייה, נגמר, לא. לתקן לו שייך, זה רק להחליף אותו, זה לא... זרוק אותו. יש דברים שזה שריפה, בוא הנה, זה... יש דברים, אנשים בני 30 לא יכולים להתמודד איתם. ילד ב-12 מעזים זה. מה זה, פיגור? אבל תראו איפה זה נמצא. מצד שני, אדם קדוש, איפה זה בידי ביטוי? השמחה שלו. ולמה שמחה? היא נובעת מהנקיות הפנימית. זה הסוד של מראות הצורות. משה רבנו חשב, מה זה? איך אני אקבל את המראות האלו לבית המקדש? מה זה? שימש לי את שערה. אמר לו, קדוש ברוך הוא, זה נעשה ברוח טהרה. זה נעשה בקדושה. זה נעשה בקדושה לשם שמיים. מי שיכנס עם זה, הוא יראה ברכה. מי שיכנס ולא יקדש ידיו ורגליו במראות האלו, בכיור הזה, עבודתו פסולה, חס ושלום חייב מיתה. אין דבר כזה, כהן שעבד בלי קדש ידיו ורגליו, איפה? כיור מהמראות הצוות, זה בפתח של בית המקדש. זה לפני קודש וקודשים, לפני הכל, זה בכניסה, בלי זה אין כלום. מה הוא רוצה להורות לנו? על הנקיות הפנימית הזאת. אז בוא נחזור. אז בוא נחזור עוד פעם. ודמעות, אני חוזר על המהלך, על רוב המהלך. ודמעות הן ממותרי המראה השחורה.
אז דיברנו מה זה הדמעות, ומה זה המראה השחורה, החיובי והשלילי שלה. החיובי זה קצת רצינות, זיכרון גם תולי במראה שחורה, אבל לא הרבה מדי. הרבה זה מסוכן. למה? כי אדם נהיה ביקורתי. ולמה הוא ביקורתי? מהמרירות. ומה המרירות גורמת? שהוא לא מכיל את עצמו. הוא לא מכיל את עצמו, כל וכל מעולה את האישה ולא את הזולת. גם כשתראו אותו שמח, זה מן השפה ולחוץ. לפנים זה פחם. התסכול היותר קשה שקורה לרוב האנשים בעולם, וזה אחד מתחבולות של היצר, שהוא גם מפיל אותו, גם מכניס אותו לשגרה של סחרחורת. אז אפילו לא מגיע לשלב של חשבון נפש ווידוי ותשובה ולהתנקות מהחטא, הוא נופל עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. עד שנייה קליפה וימה. מאיפה נעשה בדור שלנו הטירוף הזה של נטיות הפוכות? למה זה לא היה הרבה שנים? פעם לא היה בכלל טלפון. אדם יצא מהבית, מתי יבוא? אולי הוא בצהריים, אולי בערב, אולי עוד שבוע. ככה היה. מרן שולחן ערוך ויורד היה פסק. אדם יכול, מתנס שולחן ערוך, ללכת מהבית, ללמוד תורה, 30 יום בלי להודיע לאשתו. יותר ב-30 יום צריך להודיע לה. היום, אם הרבה אם תלך, 3 שעות, לא תודיע לה. כמה פעם באו אולי שוטרים, קצינים, שאני אעזור להם למצוא מישהו. אמרתי לו, מה אני שבק? כמו פעם אני יודע. לפני כמה ימים בא אליי, באמצע, לא יודע, זה שעות, בואו כמה קצינים אליי הביתה. טוב, אשתי אומרת לי, רוצים אותך. חבו, תיכנסו, מה? מה, מלכי חבלה, מה? אני רב, יש לנו בעיה. נהדר לנו בן אדם כבר שבועיים, לא מוצאים אותו. מה אתם רוצים ממני? לא, שמענו שהוא שומע אותך, אתם שומעים אותי 2 מיליון איש, אני לא יודע. מה אתה חושב? שאלתי איך קוראו לו. ככה אולי זה. אתה כן מכיר את הבן אדם. אתם חיפשתם במירון? אני מה הקשר? אמרתי לו, כל המשוגעים הולכים שם. אני רואה מקום קדוש, צריך לדעת איך ללכת, מי שלא יודע איך ללכת. כמו אילת, כל מי שנתקע בקרית מלאך עם משהו לא הלך, התחליף שלו זה. אתה רואה את הסגנון, הוא מבין שיש שם כמה בעיות. מי דווקא לא. טוב, כנראה יש ככה וככה, נתתי למוד איזה כתובת, לא יודע מה ששם שלח לי ככה, אבל מסוף הסערות הזה היה שם, וזה זכר כמה הם בא לכאן. אמרתי לו, אבל מי הביא אותך לשטות הזאת? אתה יודע מה, לפחות היית נהנה. אבל חיית בלי תנאים. הוא לי, מאיפה הרב ידע שבלי תנאים? אמרתי לו, תאמת, היה לך מיטה? אמר לי, לא. היה לך זה? לא. היה לך זה? לא. מזרון שזה ערב ישן עליו, ככה כזה מסריח, ככה. זה נקרא תנאים. לפחות עשית שטות, נהנית, אתה יודע מה, אתה לא בסדר, אבל לפחות. אבל עונש כפול. ומה, מה ייתן לך? יש הרבה אטרקציות כאלה, וגם הרבה פעמים קיבלתי כאלה. יום אחד באו אליי כאן לחדר. אמרו לי, הרב, זה, בתקן, מסכן, סובל, איפה הוא? תחפש ב... נתתי לו כתבת, מוצא אותו שם. זה לא, זה פשוט, אתה יודע, אדם אומר, בול בשיבוש, אתה עושה אחד ועוד אחד, אתה מרכיב את זה, זה לא. אדם חכם, עומד, מה קרה, מה? תראו מכאן, כמה אסור לעשות טעויות. אף פעם אל תתפסו על השטויות. אל תתעשו השטויות. היא אמרה לך משהו לא לעניין? כן, בסדר, זה לא. אתה לא קשור אליי. אל תענה, תשתוק. אני איתה את הגולם. לא, ככה תגיד. לא קרה כלום. היא אמרה לך, תגיד לו, התכוונה, התכוונה לשכן. לא, נגמר. תדביק במוח משהו אחר, זהו. בסדר, מה אתה עושה? זה חלק מהחיים. ראיתם את
ניאגרה איך עובדת? איך הניאגרה עובדת? הורדת המים? עצוב? אז עוד פעם, ככה. יש רגעים מלאים, רגעים כאלו. תמשיך הלאה, לא קרה כלום. היום פה להיכנס לסחרחורת, לתסכול, לבעיות, למריבות. איפה השורש? למדתם שברית קודש שלם, נקי טהור, המבט אוטומט נהיה חיובי. אוטומט מכיל. אבל אדם שחי בתסכול, אל תסכול, אל תסכול, אל תסכול, אל תסכול, בסוף הוא אומר, גם ככה אין לו תיקון, גם ככה אין לו תשובה, גם ככה, גם ככה, הוא מסיק מסקנות לעצמו, ייאוש על ייאוש על ייאוש על ייאוש, בסוף אומר, אתה יודע מה, הוא נמשך לזה וזה. את האמת הוא לא נמשך. יש לו פשוט שכבה רביעמה. כמו להבדיל, אדם שחודש לא יתגלח. אדם שחודש לא יתגלח. ייכנס למקלחת, 80 מעלות חום, יגיד, בוא, אין מים חמים. תגיד, אתה נורמלי? הסכנת נפשות, הוא לא מתקלח. אבל, גמור איזה חצי בקבוק של שמפו, בסבון טוב, בליפה ועוד ליפה, קרצף כמו סקוטש ברייט. לא איזה דיסק. אחרי רבע שעה, אך! מ-40 מעלות, תגיד לך, אך, מה קרה? שמע, 2 סנטימטר ירד. אחרי סדיר, שוברים את הגרב, אתם מכירים. אלה שעכשיו יצאו מאז המסכנים, 90 יום, אוי ואבוי. עכשיו כאן מישהו, אחרי 35 יום. זה לא דברים קרים. תתרגמו כמו שאני אמר לכם בנפש של האדם. אם אתה מבין את זה, זה לבד יעשה אותו שונה לגמרי. אז עוד פעם. אז הדמעות ממותרי אמרה השחורה. עכשיו, השחורה במינון הנכון זה טוב, זה רצינות. אתה לא תפקיד אף פעם כסף ביד אדם קל דעת. לא תעשה שותפות איתו, קל דעת, ליץ. אדם שמח, כן, אדם קל דעת, לא. אדם הרצינות, זה א' ב', אתה יושב מהאדם, שמע, ככה וככה. אתה הולך איתו. ראש מבין, ראש על כתפיים, אתה יכול לבנות איתו. יש סיכוי, יש דרך לגדול איתו. שהטבע דוחה אותם לחוץ דרך העיניים, את המותרות האלו. יש לזה הרחבה מאוד יפה, מאוד מאוד יפה, בחלב בארץ ג' בסוגיה של השמחה בסעיף ד' ו-ה'. אם תראו מתה בארץ שם, זה מאוד מאוד יאזן לכם. שם הסברנו איך כל הרפואות נמשכים על ידי השמחה ואיפה השור של זה בנפש. מאיפה זה בא ואיפה זה נוגע גם. זה בפרקטיקה זה ממש משלים הרבה הרבה חלקים. אני חושב הדמעות באות מחמת מרה שחורה וייאוש, ובכעס וברוגז עליו יתברך. למה שוברות עליו צרות? שימו לב, הוא לא מסתדר עם עצמו. אז הוא מבין שההתגוננות זה לראות חיצים. עכשיו בואו נחזור למצב שהבאתי לכם לפני שעה. תקחו את הדוגמה שהבאתי לכם מקודם בין הורים לילדים, על הביקורתיות. זה מזעזע. תראו כמה ילדים, ילדים גם מבוגרים בדור שלנו, לא מדברים עם הורים שלהם. באמת, יש פעמים שהילדים לא בסדר. אבל מכילה, באמת מכילה, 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 אחר בקשת המכילה, המון המון פעמים שראיתי, מכילה, ההורים אשמים. יש דברים שאפשר להכיל, יש דברים שאי אפשר להכיל אותם. יש דברים שאי אפשר להכיל אותם. יש דברים שאדם נורמלי לא יכול להכיל אותם. ועוד פעם, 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 ועוד פעם. שמע, יום אחד זה נגמר, מה זה? זה ממש מסוכן. ואז האדם, בגלל שהוא כל הזמן נופל נפילה אחרי נפילה בקדושה, הוא לא מכיל את עצמו, הוא לא מקבל את עצמו, הוא לא יודע להתמודד עם עצמו, אז הוא מלא פלונות, חי להדביק את זה. אז כל איזה שטות קטנה שתתפס בדרך, הוא ייפול עליה. אבל באמת, זה לא בעיה עם הדבר הזה, בעיה עם עצמו. והקטעים האלו, הם תוקים חלקים. הילד לא יודע באמת המצב האמיתי. השותף לא יכול לדעת באמת המצב האמיתי. ומי שבא איתך במגע, הוא לא יודע את המצב האמיתי.
וככה הדברים נחתכים במקום לא נכון. אבל המצב השני, כשאדם בוכה, זה גם דמעות, אבל בוכה לקדוש ברוך הוא בתפילתו, מתוך תשובה, מתוך בושה מהשם, מתוך געגוע להתרפק על השם יתברך, על אהבת השם, על דבקות בהשם. שכל המהות שלו זה, ואני קרבת אלוהים לי טוב, שזה משאלת חייו. הבכי הזה מנקה אותו, מחבס את העיניים שלו, מנקה אותם. בכתבי ארי ובקבלה מובהר, אם ייקח הדמעות אלו על המצח, יעביר את הראש של כתמי העוונות. זה כוח. אין אותו בכי, או שיביא לטהרה גדולה, זה יביא למצב הפוך. והמרה שחורה היא שואבת מאיפה? מאחירת הדמים. אחירת הדמים יבוא משתי כיוונים. דיברנו מקודם אוהל. אתם רוצים לחזור? פגם האכילה. אכילה לא בדרך ארץ או בעלתה או ברכות הנהנה לא בכוונה או לא באופן הנכון או שקר. שתיהם גורמים לאחירת הדמים. אחירת הדמים, מה יגרום? למוח אחור. זה שורש החוסר ריכוז של רוב הדור שלנו. מי שרוצה מוח זך, צריך להיזהר מאוד בקדושת המאכלות. שלוש דברים. א', לא כל דבר אוכלים. כשרות המזון, המאכל. ברכות הנני התחילה בסוף בכוונה. באופן האכילה בדרך ארץ. ששלושת התנאים האלו עומדים, ונכון, בכמה חודשים אדם מגיע מקומות נפלאים מאוד. ורבי יעקב בוחצירה ועוד כמה ספרי פוסקים ומקובלים ובא, גם שלא משהן לקוו. אחד מהבעיות שאדם משהן לקוו, שעולה, אומר רבי נתן, השנים שרוחים מהמעיים למוח. וכמו שאדם נוסע בשתיים בלילה ביישב ורענן. הערפל כבד, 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 אז מ-140 הוא יורד ל-20, ואורות ערפל ווינקרים עושים כל מה שאפשר רק לשרוד את המשבר הזה שחס ושם יולי תקלה בכביש. אז זה מה שכל הרבה אנשים בגמרא מבטא את זה מכילה מהכבוד. הגמרא אומרת בשון נקייה קודם לתנור שסיכו על גבי אפרו, עוד לא ניקו את התנור מהאפר של אתמול כבר מדביקים פרנה חדשה. חכה, תנקה את המקום, זה מסריח המקום, תנקה אותו. אחד הדברים שאדם חייב לפני התפילה לבדוק את עצמו, למה קרבי ברכו תמיד לצורכם, שנשמו תהלל כל נשמה. צריך שקרביים יהיו נקיים. בקבלה מבואר שיש ארבע פעולות, יפנה, יטול ידיו, יקרא קריאת שמע ויתפלל. הארבע פעולות האלו הם מקבילים לארבע עולמות הצילות, בריאה, יצירה, עשייה. בפנימיות העולמות, אז העשייה זה קורבנות, פסוקי דזמרה זה יצירה, כיסא, נכון, זה בריאה, והצילות, עמידה. חיצוניות העולמות זה קדושה עליונה. חיצוניות העולמות יפנה זה חיצוניות והצילות. כלומר, מה המקביל של העמידה? זה יפנה. זה לא צחוק, זה תיקון עצום. במשנה ברורה דן שמה, אדם שניסה ולא יצא כלום, אם זה באמצע התפילה, מה זה בסדר, בדק עצמו. וזה תביעה, זה ניקיון הגוף. הרבי אליעזר פאפו כותב וחסד לאלפים, העתיק אותו בן ישחי, העתיק אותו הרבה פוסקים ומקובלים. מי שלא משה נקביו, תפילתו על בניו נשמעת. זה כוח, זה כוח גדול. מונע ממנו, אדם שמשן לקוו מונע ממנו תארת המחשבה, אמר רבי אליעזר פאפו. רבי נחמן אומר, תפילתו על בניו נשמעת. רבי אליעזר פאפו אומר, מונע תארת המחשבה. למה תארת המחשבה? אז ברור, כי עולה השנים שרוחים ממערכת העיכול, ומאפילים על המוח. אז חד פעמית תגיד אין דבר, אבל כל יום, כל הזמן, מלבד מחלות שזה גורם, כמה בעיות. למשל, זה שורש של צהבת.
יש שלוש מחלות שבאות משהיה של קטנים, מחילה, ויש שלוש מגדולים. וזה דברים קשים, תראו גמר ברכות. כתבנו על זה הרבה בחדבר של סימן ג' דברים מאוד עדינים ומורכבים. מה זה ירקון? ומה זה כל מיני דברים? או, טוב, לא, זה לא הנושא שלנו. אז מראה שחורה שואבת מאיפה? מאחירת הדמים. או מאכילה בעלתה, לא בדרך ארץ, או משקר. אחירת הדמים על ידי השקר. ומה הסוד, מה השורה של השקר? פגם הברית. ומה גורם פגם הברית? זה מרמור פנימי תמידי. כי אי אפשר לדבר שקר עד שיאחר דמיו. באמת אי אפשר לדבר, כי אם כשמזכך מקודם את הדמים, אני חושב מראה שחורה, באה מחמת המרירות שלו, שמתמרר מהר על הנוגותיו התברך, שמתנהג עם אופר מרצונו, זה מאחר דמיו. הוא שורי כל הזמן בשקר, אז מדבר שקר. עכשיו כל שקר, אומר רבי נחמן, דוחה מהפרנסות. תראו לכם. עכשיו אתה יש לך חנות, אתה עובד בעסק, בלקוח, במקום ככה אמרת לו ככה. אם בתשובה הזאת היית יודע שדחית 100 פרנסות, 100 עסקים, מפחיד, ואין אדם מבין את זה, הוא שוקל את זה. אדם ישר, יש לו רווח מעל הכל, זה שם טוב. אתה יכול לעשות קומבינה, ואתה יכול לעשות ככה וככה, להתווכח, זה שקר, זה לא שקר, זה שקר לבן, נוצר ואפור. אתה יודע מה? עשית. הרווחת פעם אחת. פעם שנייה אתה לא תרוויח. לפני כמה זמן פניתי ל... צריך לקנות משהו לבית. וכל יום קונים אותו דבר. אז פניתי למישהו שעוסק בתחום הזה. אני לא מבין מה הנושא הזה. שמעתי שאתה עוסק, כמו לי כן. אמרתי לו כמה עולה דבר כזה, כמה זה. שאלתי כמה שאלות פשוטות. ואיך וכמה. אמרתי, אני סומך עליך, לא יודע. זה הרבה כסף. טוב, תמאסתי, עמדתי בזה, פרסתי את זה בכמה דרכים. כל בסדר. עבר חצי שנה, הייתה תקלה חמורה באותו עניין. באמת איש מקצוע, אמר לי בוא נעדה בכלל אחרי ככה וככה וככה. אמרתי, הוא לא אמר לי אבל. מזדמנות, תגיד לי, אתה ידעת שככה וככה, למה לא אמרת לי? אמר לי, מה זה קשור אליך? אמרתי, מה פרוש? אחרת לי לדעת חדש. הכל בסדר. אני אדבר אתך, לא אדבר אתך. מאז הייתי צריך כמה פעמים לקנות אותו דבר, לא ניגשתי אליו. עכשיו בגדול מי הפסיד? אני הפסדתי חצי הפסד פעם אחת, הוא הפסיד 50 פעם. למה? הוא איבד לקוח. הוא איבד לקוח. יש לקוח שהוא לא לקוח אחד, הוא משאבה, הוא ישלח לך 2,000 לקוחות. כשהייתי צעיר, אז אבא ביקש ממני לעשות גמח. אז היה צורך, היה... הם גם עושים גרינקר, זה יותר קר, יותר מכובד. אז היה הפטנטים האלו של תלושים וכאלו, תווים כאלו, תו זהב וכאלו, אלא צריך להעמיד מחסנים ומסעיות. המפעל שלהם היה לנו, שאני הייתי מנהל אותי, הייתי ראש כולל כל היום, והיה לי גם ערב, כמה שעות בשבוע, וחסד השם, מפעל גדול. והיינו מצליחים לטפל באיזה 1,000 משפחות בשבוע. בחגים 3,000, 4,000, כיפים גדולים. תמיד השם עזר לי, אתה חושב גדול. היה לי מסעיות, טריילרים, פול טריילרים, כל הכלים היה לי שם. הייתי מפעיל הכל, הייתי קונה בחגים, בממוצע כל חג ב-2,000,000 שקל רק סחורה. ממש מפעל לכל דבר, 12-15 עובדים, בחגים 80 עובדים, בשגרה 12-15 קבועים. מערכת גדולה. לפני החגי צריך לנהל עסקים עם בשר וכל מיני כאלו, ובקיפים של הרבה כסף. והיה כל מיני הצעות. והיה סוחר שהייתי אוהב לעבוד איתו.
לכאורה, כל ההיגיון אמר, לא לעבוד איתו. ועבדתי איתו כמעט 15 שנה, והוא הרוויח הרבה הרבה מיליוני שקלים מאיתנו. שאלתי הרב, למה אתה עובד איתו? אמרתי, הוא ישר כמו סרגל, המילה שלו מילה, דבר נוסף, הוא לא רעב, הוא שבע, יש לו עין טובה. אבל אפשר להשיג פה את אורזול, אמרתי, אני לא אתן לאנשים אוכל עם רעל. אוכל עם צרותיי זה אוכל עם רעל. כל עסקה איתו, זה היה 700, 800 אלף, מיליון שקל. היה קל לעבוד איתו. אף פעם, אני לא זוכר שהוא התווכח איתי. אף פעם. הייתי אומר לו, פלוני, כמה חשבון? ככה. כמה תשלומים? איך שאתה רוצה, הרב? 10 טוב לך? 12 טוב לך? מה טוב לך, הרב? מה טוב בקום הזה? אמרתי, לא נעים, כולם רבים על 3. אמרתי, מה זה, לא כסף. היה קל לי, קל לו. בסוף, בפועל מי הרוויח? הוא הרוויח. רק מהעבודה איתנו, והמלצה שנתתי לו עוד כמה גופים אחרים, הוא גדל פי 2000. היום הוא נהיה הספק נראה לי הכי גדול בארץ. פשוט מאוד. אדם ישר, בשורה התחתונה, הוא ירוויח פי 1000. יכול להיות שהדרך תהיה ארוכה יותר לרווח. אבל השם טוב שלו, אין לזה מחיר. אדם יכול לשקר פעם, פעמיים, הקרוצים פה, קומבינה מפה. רואים את זה הרבה בסוחרים של רכבים. שם זה בכלל, או נוכלות עד הסוף, או עולם הבא, עולם הזה, או גן עדן גיהינום, או שתיהם. שווה להיות ישר. מי שישר, אולי הרגע הוא יפסיד, לכאורה. אבל לאורך זמן, מילה שלא ברכה. אתה רואה את זה בקבלנים, אתה רואה את זה באנשי מקצוע, אתה רואה את זה בנגרים, אתה רואה את זה... כל תחום אתה רואה את הדבר הזה. מי שישר, אולי כרגע קשה לו, אבל סוף דבר, ברכה. יש אנשים יבואו מסוף העולם לבן אדם, בגלל שהוא ישר ויש לו מילה ועמידה בזמן. וזה טוב. זה מאוד טוב. אז עכשיו יכול להיות שקצת היה לו יותר צפוף. אבל אין מחיר למילה הזאת. איפה הכל מושרש אבל? הכל מושרש בשלמות של האדם עם עצמו. כשאדם שלם עם עצמו, למה הוא שלם עם עצמו? כי הוא חי בניקיון. ניקיון מנחת. הוא נמצא במקום פנימי נקי. הניקיון הפנימי שהוא נשמר מנחת, עוזר לו להכיל את עצמו, עוזר לו להיות שמח מצד עצמו בטבע, לקבל את עצמו איכשהו כמו שהוא. ממילא אדם כזה הוא פחות ביקורתי עם הבית, עם האישה והילדים, עם הסביבה, הוא יותר נעים, הוא יותר מפרגן, יותר מכיל, ואז מה קורה איתו? נהיה מגנט, אבל מגנט חיובי, לא שלילי. ממילא הילדים יצמדו אליו, הסביבה תאהב אותו. אוטומט. זה אחד ועוד אחד. גם אצלו, בחינה של הדמעות, יבוא בצד השני של ניקיון. לא בצד של מותרות של מראה שחורה בפן השלילי. ומעידך זה שחי בשקר כל הזמן. אז הוא... אחירות הדמים שלו, הוא שורי בשקר, מדבר שקר, הוא מנתק את עצמו, ממנו יתברך. דבר שקרים לו נגד עיניי. בידי זה גם ברוחניות, העיניים שלו משקרות, כאילו אין הקדוש ברוך הוא עושה אותו. מה שאין כן, כשאדם מזכך את הדמים, ויודע שכל מה שהוא עושה עם הקדוש ברוך הוא זה לטובתו, אז הוא רואה רק את האמת. ולכן, השקר שבא מחמת האחירות הדמים, שנובעת ממראה שחורה ועצבות ומרירות, שהוא מתמרמר על הנהגתו, התברך, איך שמתנהגים, או על ידי זה בא לידי שקר. כלומר, מה יוצא לנו? כשאדם מדבר אמת, הוא מעריך ימים. כי האמת שורשה בנקיות
בניקיון והטהרה. והשקר השורש שלו במקום של הפך ההפכים. וזה סוגר לנו הרבה מעגלים שדיברנו בשעתיים היפות האלו היום. יפה מאוד. עכשיו יום שני בלי נהדר, נביא את העניין שעיקר הדיבור הוא הנפש. ואז ניכנס לעוד 3-4 פלחים מאוד מאוד עמוקים בנפש האדם. בעזרת השם יתברך. מפה נבין דרך מאוד מאוד מעניינת בעבודת השם. אז למדנו מהיום כמה וכמה תובנות. למדנו ששורש הראייה של העיניים תלוי מידת האמת. כשאדם אחוז בשקר, השקר מזיק לעיניים בגשמיות וברוחניות. הסברנו גם את המשמעות של גשמיות ורוחניות בשתי המבטים. וכשעיניים כהות הם משקרים, הם מראים את הדבר לא כמו שהוא. זה מה שיקרה, או מספר לא נכון, או צילינדר לא נכון, שתי הזוויות. אתה רואה את זה גם בפיזי. ואיפה הדבר הזה נתון בתוך הנפש של האדם? ומשם הגענו לנקודה של הדמעות. ומה הסיבה לדמעות? הבאנו גם בקבלה וחסידות וגם בנגלה. ומה ההבדל בין איש לאישה? וכמה סיטואציות שמנינו בתחילת השיעור. ושולחים אחרי הבכי, נחלש את הראייה, הבאנו את העניין של רבן גמליאל. ומאיפה הדמעות ממוטורי המראה השחורה? אז בואו של כל 4 מורות יש חיובי ושלילי. ומושרשות ב4 יסודות יש רוח מים האפר. מערכון פרק את זה יפה בשער הקדושה וגם בעץ חיים. שם השור של זה. נגעתי בזה בעדינות מקודם. לא הרחבנו, אבל פירטנו את זה יפה. ואז הדחייה שלהם החוצה. מאיפה זה נובע? והדמעות באות לצרוב העולם ממראה שחורה וייאוש. למה ייאוש? ייאוש שלא מדעת. למה לא מדעת? בגלל שנפגם הדעת. נפגם הברית קודש, זה ג' בריתות, ברית הדעת, ברית הלשון, ברית המאור. קו המצאי תמיד ביחד. הפגם הזה נקרא שקר, לכן בזוהר לא כתוב, כמעט, כתוב, אבל כמעט לא נסגר פגם הברית, נסגר מה למשקר בעותקה עם הקדישה. לא מה פוגם בברית, מה משקר בברית. כי לפגם הברית קורה שקר. אדם מתקן את זה, נקרא אמת. מה הכוח של יעקב אבינו? אמת, תיתן אמת ליעקב. והאמת הזאת היא כוח גדול. זה המפתח, מידת האמת של יעקב אבינו. באמת אי אפשר לדבר, כי אם שמזכך מקודם את הדמים, אני שמראה שחורה, באה מחמת המרירות שלו, שמתמרמר על הנגותיו יתברך, שמתנהג עמו הפך מרצונו, זה מאחר דמה, והוא שורי בשקר, ואז הוא מדבר שקר, כי הוא מנתק את עצמו ממנו יתברך. ועל ידי זה גם ברוחניות, העיניים שלו משקרות, כאילו אין הקדוש ברוך הוא רוצה אותו. ואז הזכרנו, קצת הרחבנו מקודם, על השורש של אחירת הדמים. אמרנו שהשורש הזה ברבי נתן כתוב שזה מפגם האכילה. 3 מצבים, כאן הרב כותב בגלל השקר. אבל אפשר שזה משלים אחד את השני. והרחבנו גם את הסכנה שאדם פוגם ומה קורה עם עצמו ותוצאה של מה שקורה עם עצמו, מה שמשפיע עליו עם הזולת, עם הסביבה הקרובה אליו. זה שורש התסכולים שיוצא בין הורים לילדים, וגם הרחבנו בנקודת הביקורת והסכנה שלה בפרט בדור שלנו לצד המחמאות שהם עובדים, וגם הזכרנו את הנקודה של כל מיני נקודות של כיתוב וכל מיני סיטואציות, וכן גם נגענו בערך שליש שיעור בכל מיני בעיות רגשיות שבני אדם צוברים ומה ההשלכות שלהם. וזה לא רק ילדים, גם מבוגרים. בדור שלנו מה שהעיניים רואות, שבעיות של מבוגרים יותר קשות משל ילדים. הרבה. וזה דברים שאם אדם לא יטפל בהם, זה ירדוף אותו עד הקבר. יש דברים שאפשר להתעלם מהם, יש דברים שחייב לטפל בהם. יש דברים שחייב לטפל בהם, אבל חייב, לא מומלץ, חייב.
יש סיטואציות שאם אדם לא יטפל בהם, זה ירדוף אחריו, ושורש כל השורשים של הדברים שאמרנו, שכל תנועה ותנודה בגוף, יש לה שורש בנפש. זו נקודה המהותית שדיברנו עליהם, אתם זוכרים. נכון? וכאן שם הבאתי את המשל של המים בקיר. וכמו שתורה ירוקת, סימן שיש שם פיצוץ. אז צריך לתקן את הפיצוץ, ואז כשאנחנו נתקן את הקיר ונסווה אותו, הוא יאריך ימים הרבה שנים, כי תיקנו את השורש. אותו דבר, אף פעם לא מחלה בגוף שלא קדם לשורש בנפש. לכן אפשר לטפל בגוף, אבל זה לא לטפל בשורש. אתם רוצים עוד דוגמה לזה? מקודם הבאתי דוגמה דווקא נוקבת של המחלה, היא ברמלה נהלות, יש משלח רפואה שלמה כל חולה עמו ישראל, יתמיד בריאותנו. אבל בואו למשל ניקח עוד נקודה כבר מאוחר, הנה, כאבי שיניים. פעם ב-70 שנה לפעמים אדם ככה מרגיש שזה משהו, נכון? איפה השורש לזה? זה קיבלתי מאבא. שומר תינה בליבו על מישהו. אדם שסובל כרוני מהשיניים, יכול להיות שיש מצב שיש גם בעיה, אבל אדם שסובל כרוני מהשיניים, יושב עם עצמו רבע שעה, חצי שעה, שעה, שעתיים, שלוש, ויהיה ישר, לא יקדם. לא יהיה שקרן, יהיה ישר, נאמן. חשבו נפש, נוקב, איפה יש בליבו תינה על אחרים, ינקה את הלב, אולי נפגע, לא נפגע, נכון, לא נכון, מדומיין, לא מדומיין, תכלס, ינקה את הלב לגמרי, אבל טוב, ורואה שהכל נעלם. ואני בדקתי את זה כמה פעמים. כמו שאמרו על דרך שאמרו בגמרא, שורי נדע עינה בליבת עליה, שורי עיניים, גם ככה, שיניים, תלויים בלב. בדקות, זה דבר דק, אבל כל דבר יש לו שורש. היום אין מי שיודע שורשים. הרבה נוערי היה בקי. היה בעל עבדה ממשהו, מסתכל בנפש. כשאתה בא אצל חכם, אם הוא איש אמת, אתה יכול לפעמים להביא מכתב קטן, עם שאלה א', יענה לך סמך. כשאגיד מהצד מה הקשר, נגיד לך בשורש של הדבר. וזה בשנייה, אם אדם חכם קולט, אם לא, גם אף פעם חכם מת להתבקש איתך. אתה לא חזור, טוב, בסדר, משיך הלאה. יש להם כללים שהם לא עוברים עליהם. מי שקולט את זה, מעריך ימים. הנה, קיבלנו היום דרך יפהפייה. ממש נפלא, זה הקדמה ליום שני, בלי נדר. יום שני, עזרת השם נמרי לגובה. זה, היום אמרנו הילולה של אשר בן יעקב אבינו. פתחנו בגמר המנחות, פה, אתם זוכים את כל אלפי לשמן. גם הילולה של רבי זושה. דיברנו גם בגדולתו של רבי זושה. מה אני פה לי? בגדולה, בקדושה, בפשטות, נפקמינה. זה יכול להדליק בערב נר על רבי זושה. זכות גם לאשר בני יעקב. שמנה לחמו, אותיות משנה. גם שמנה זה שמן, זה חוכמה. גם יש מאמר של הרבי מלובביץ' שהסוד של השריה היו בנות יפות תואר. ולמה? היו קדושה מיוחדת. היו צדקות מיוחדת. ושמתחברים לפשטות שלהם ולקדושה שלהם צריכים להמשיך על ידיהם אור גדול העולם, שנזכה לעשות נחת רוח לפניו וכל מעשינו וקודש קודשים לפני השם יתברך, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.